אז אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, אני רוצה להביא לכם, אומר בני יששכר, מדוע עם ישראל מתפללים ואינם נהנים, מאחר ולא יודעים את השם של הקדוש ברוך הוא שמתאים לאותו חודש. חודש תמוז בשעה טובה, נכנס אלינו בשעה טובה ביום שבת וביום ראשון. ואני רוצה לומר לכם באיזה שם לכוון במוסף של ראש חודש. אתם זוכרים ש... איפה? יש את השם. כתב לנו את זה. כן. אבל לא לכולם, לא כל אחד יודע. אני רוצה לומר לכם. אני רוצה לומר לכם שהשם שמכוונים בו, קוף וב, במקום הקוף זה ה' וקוף י' וכן קוף י' קוף א'. שתי אלה שהם מכוונים. נשים יקרות, זה לחודש תמוז, במוסף של ראש חודש תמוז, מוסף. של ראש חודש, בסדר, מוסף של ראש חודש, אתם אומרות, זה במוסף, זה בבוקר, אתם אומרות במוסף של ראש חודש, אתם מגיעות לתפילת 18 לחלק, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים וראשי חודשים. אתם אומרים כך, כשאתם מגיעים לשם, אתם מכוונים, לא מוציאים את השם, את האותיות האלה מהפה, אתם רואים את זה מול העיניים. את שני השמות האלה של הקדוש ברוך הוא אומרים השם אלה, ומכוונים בעיניים לזה. בדיוק, מכוונים בעיניים, רואים את זה כאילו מול העיניים, את האותיות האלה של שם השם. בסדר? כן. לא, זה פעמיים ראש חודש. כתוב ראש חודש. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו, אתם מכוונות גם ביום שבת בבוקר וגם ביום ראשון בבוקר במוסף של ראש חודש. תסתכלו, אתם מכוונות, כשאומרים פה השם, את שם השם, אתם מכוונות עם שני השמות האלה בעזרת השם. בסדר. בסדר? בראש חודש. למה? כי זה נותן פתח לפרנסה, לבריאות, כל מה שצריך. כי אם מכוונים בשם הנכון, כתוב כי בי חשק והפלטהו, הסגבהו כי ידע שמי, יקראני בעינו. זאת אומרת שצריך לדעת את השם של הקדוש ברוך הוא. זה השם של הקדוש ברוך הוא, הצירוף הנכון, י"ב צירופים, לראש חודש תמוז. זאת אומרת שיום שבת בבוקר בעזרת שבא לנו לטובה, ויום ראשון בבוקר מכוונים במוסף של ראש חודש בזה, בעזרת השם. עכשיו אני רוצה לומר לכם דבר נוסף, יום שישי. שישי ושבת. כן, זה סגולה. בלי נדר אני אביא לכם באחד השיעורים סגולות לפרנסה טובה. כן, סגולה לפרנסה טובה זה קריאת פרשת המן. אפשר גם למצוא, אפשר גם לפתוח פשוט החומש. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, ג' תמוז זה האזכרה, זה היורצייט של הרבי מלובביץ', זכותו תגן עלינו. אמן. זה יוצא יום שלישי בעזרת השם. אז בעזרת השם להדליק נר ולברך ולבקש משאלות, ולא לשכוח גם עבור כל בני ישראל. אמן. לבקש שיגיע משיח צוקנו במהרה בימינו, אמן. יום שלישי הקרוב בעזרת השם. רבי מנחם שניידלסר, כן? מנחם. רק במוסף. את יודעת איך קוראים לו רבי מנחם שניידלסר. רק במוסף בברכה הזאת. רק אז. רק וככה לא צריך לראות. לא, רק במוסף. רק כשמתחיל היום הראשון. כן, בדיוק. רק לכבד בשם של הקדוש ברוך הוא בי"ב צירופים. תגידי, באיזה יום יוצא ג' בשם של הקדוש ברוך הוא שאתם רואים פה לחודש תמוז, אנחנו מכוונים אך ורק בראש חודש, במוסף של ראש חודש. זה בתפילת 18 כשאתם מגיעים לברכה, ברוך אתה השם מקדש ישראל בראשי חודשים. אתם תראו שבשבת מקדש שבת ישראל בראשי חודשים. כן, יש שבת, כן. אבל זה בשבת, וביום ראשון אתם אומרים מקדש ישראל בראשי חודשים. מתי מדליקים נר לראש חודש? מוצא שבת או יום שישי? אתם יכולה להדליק ביום שישי לפני שאת מדליקה. כן, אז זה טוב, שישי ושבת. אבל אני רוצה, לכן זה הצירוף הנכון לחודש תמוז. אני רוצה לומר לכם שאנחנו מתפללות, תדעו לכם שסגולה להתפלל בשביל אנשים אחרים כשהם לא מרגישים טוב, או שיש להם איזה אי אלו בעיות, ואם אתם יכולות להתפלל עבור מישהו אחר, יישר כוחכם. אנחנו מתפללות בקווינס עבור מישהי שהיא חולה שם. הדסה, כן. הדסה בת חנה, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לה רפואה שלה. אמן, אמן. אנחנו קוראות בשבילה, ומי שרוצה להצטרף, אנחנו קוראות פרק שירה בשבילה. ואנחנו קוראות, משתדלות כל בוקר עד הערב לקרוא את הפרק שירה. אני רוצה לומר לכם, פרק שירה מיוחס לדוד המלך ולשלמה המלך. זכותו תגן עלינו. תראו, כן, זכותם תגן עלינו. פרק שירה זה לא דבר ארוך, כך שזה לא אחריות שאדם לוקח על עצמו שהיא מאוד כבדה.
כשאדם קורא בשביל אדם אחר, על מנת שיהיה לו רפואה, או שהוא צריך לצרכים אחרים, סליחה? אני רוצה לומר לכם, נשמות יקרות, כשאדם קורא בשביל אנשים אחרים, והוא צריך לאותו דבר, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו ראשון. תדעו לכם, נשים יקרות, שאתם קוראים מקווה, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות. לא לקרוא על מנת לקבל פרס, אלא לקרוא על מנת באמת לעזור לבן אדם אחר. וכשאדם עוזר, גם אם נגזרה עליו, גזרה מלמעלה, אותו אדם שקורא בשביל מישהו אחר, אם נגזרה עליו מלמעלה, באים המלאכים ואומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, אבל פלוני בן פלוני התפלל כל כך עבור פלוני בן פלוני אחר, אז צריך, כן, אז צריך, תראה, מכל הלב התפלל בשבילו. הקדוש ברוך הוא פותח את הספר שלו וגם מזכה אותו. לכן מאוד חשוב, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כתוב כך, אני צלמתי חלק מהדברים ואני רוצה לומר לכם את זה. כתוב, אמר רבי, כל העוסק בפרק שירה בעולם הזה זוכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, ותלמודו מתקיים בידו, וניצול מיצרה ומפגרה ומחיבות הקבר ומדינה של גהינום. אנחנו נדבר על גלגולים, אז אתם תבינו כמה זה חשוב. וחיבות הקבר אנחנו נדבר בלי נדר בעזרת השם פרשת פנחס, ומחבלו של וניצול מדינה של גהינום ומחבלו של משיח, ומאריך ימים וזוכה לימות המשיח ולחיי העולם הבא. עכשיו אני רוצה לומר לכם, תניה רבי אליעזר אומר, כל האומר שירה בעולם הזה וזוכה ואומרו לעולם הבא, ונאמר, אז ישיר משה, כתוב אז ישיר, אז הוא אומר שר לא נאמר, אלא אז ישיר, זאת אומרת לעתיד לבוא, שתדעו לכם שיש 10 שירות שנאמרו בעולם הזה מלבד העשירי. השיר הראשון היה של האדם הראשון, שזה פרק צדיק ב' בתהילים, שיר ליום השבת, זה של האדם הראשון שאמר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. ואתם יודעים שדוד המלך הוא חלק מהניצות של האדם הראשון, לכן הוא כתב את זה, צדיק ב' בתהילים. השירה העשירית היא השירה שאומרים בעזרת השם כשיגיע משיח. אמן, אמן, בעזרת השם מהר. כשיגיע משיח ציפינו ממנו, אמן, אליהו הנביא, אליהו תשמע, אמן, אמן, אמן. אני רוצה לומר לכם, בעזרת השם, השירה העשירית שנזכה אנחנו לומר את זה כשמגיע בעזרת השם משיח, שנזכה בין כל אלה שיאמרו את זה בעזרת השם. ומה היא השירה? ואנחנו נדע כשהיא תגיע. אנחנו כבר נדע. אתם יודעים איך אדם יודע שבאמת הוא זכאי לומר שירה? כשהשירה זורמת ממנו. אתם יודעים, יש לנו זמן, אני אתן לכם את 9 השירות שכבר נאמרו בעולם הזה. אני הכנתי את הרשימה ואני אתן לכם. השירה הראשונה, כפי שאמרתי לכם, לפני שאני ממשיכה עם פרק שירה, הייתה של האדם הראשון, שהודה לקדוש ברוך הוא שחיפר לו על האכילה מעץ הדעת. השירה השנייה, אמרו בני ישראל על הים. יש לנו את השירה השנייה. השירה, השיר, כן. השירה שאמרו על הבאר, זה פרשת חוקת, אמרו על הבאר. מאז יש שיר ישראל ועד סוף הפרשה. אחר כך שירה רביעית, שירת משה בשעה שעמד להיפטר מן העולם, פרשת האזינו. זה השירה הרביעית. השירה החמישית, אמר יהושע, כאשר נעשה לו נס, כשאמר שמש בגבעון דום וירח בעמק הילום, כשנעשה לו נס, יהושע. השירה השישית זה דבורה הנביאה שאמרה את השירה. כתוב כן, זאת השירה ותשר דבורה עד הסוף בספר שופטים, זאת השירה השישית. השירה השביעית זה השירה של חנה, כשהתפללה לקדוש ברוך הוא וזיכה אותה בשמואל הנביא, שזה קשור לפרשה הזאת. השירה השמינית שאמר דוד המלך על כל הניסים שעשה לו הקדוש ברוך הוא. השירה התשיעית, השירה שאמר שלמה ברוח הקודש, זה שיר השירים, אנחנו גם ניגע קצת בשיר השירים היום, שאמר בשיר השירים. והשירה העשירית בעזרת השם, זאת השירה שהגיע משיח תקנו מרבי אמן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, וזה חשוב, מדי פעם אנחנו... מה זה השלישיות? השירה השלישית זאת השירה שאמרו על הבאר, בעזרת השם, שאמרו על הבאר. אני רוצה לומר לכם, נשים, אני אביא לאחר כך את כל הרשימה, אספתי אותם שיהיה לנו את כל הרשימה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שאמר רבי אליעזר, כל האומר שירה זו בעולם הזה זוכה לומר את השיר לעתיד לבוא, את השיר בימות המשיח בעזרת השם. וכן הוא אומר, כל העוסק בפרק שירה זה בכל יום, תקשיבו טוב, מעיד אני עליו, הוא עצמו יעיד עליו למעלה, בבית דין של מעלה, שהוא בן העולם הבא, וניצול מפגרה ומייצרה ומדין קשה ומסטן ומכל מיני משחית ומזיקין. זאת אומרת שיש לנו כבר סנגור למעלה. מי שאומר את זה קונה לו סנגור. את מי הוא קונה סנגור?
אנחנו מחזיקים אותו בדברו, את התניא רבי אליעזר, מישהו שיגן עליו, שכשהוא עומד בבית דין של מעלה, הוא יוכל להגן עליו ויגיד לו, אבל הקדוש ברוך הוא, בבית דין של מעלה, תשמעו דיינים, אני יודע שאותו אדם קרא פרק שירה כל יום, צריך לזכות אותו. לכן תקשיבו, בניצל מדין קשה ומסתן ומכל מיני משחית ומזיקים. גמור בכל לבבך ובכל נפשך לדעת דרכי ולשמור דלתות היכלי ותורתי ולשמור מצוותיי וחוקותיי. כתוב, נצור תורתי בלבביך ונגד עיניך תהיה יראתי. שמור פיך ולשונך מכל חטא והאשמה, שזה מאוד חשוב וזה קשור לכל הפרשיות עכשיו. ואני אהיה עמך בכל מקום שתלך ולמדך שכל ובינה מכל דברה. והווה יודע שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו כי אם לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי אף עשיתי. ואני רוצה לומר לכם דבר מאוד יפה, כתוב שם בפרק שירה שחזל אומרים, מעידים על דוד המלך, בשעה שסיים דוד המלך את ספר תהילים, זכה דעתו עליו ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, יש בריאה שבראת בעולמך ואומרת שירות ותשבחות יותר ממני? אומר לו דוד המלך לקדוש ברוך הוא, תראה כמה שירות ותשבחות. הוא אומר, כתבתי לו, מתוך שמחה זכה דעתו עליו. אז תראו, באותה שעה נזדמנה לו צפרדע אחת ואמרה לו, דוד, אל תזוח דעתך עליך שאני אומרת שירה ותשבוכות יותר ממך. הצפרדע, תקשיבו טוב. ולא עוד, אלא שכל שירה שאני אומרת ממשלת על ני עליה 3,000 משלים. אומרת הצפרדע. שנאמר, בידבר 3,000 משל ואיש שירו 5,000. ולא עוד, אלא שאני עוסקת במצווה גדולה. איזה מצווה היא עוסקת בה? וזוהי המצווה שאני עוסקת בה. יש בשפת הים מין אחד שאין פרנסתו כי אם מן המים. ובשעה שהוא רעב נוטלני ואוכלני. תקשיבו. זוהי המצווה לקיים מה שנאמר, אם רעב שונך אכילהו לחם. ואם צמא השקהו מים. כי גחלים אתה חוטא על ראשו והשם ישלם לך. אל תקרי ישלם לך אלא ישלמנו לך. לזאת השם. לעתיד לבוא ישלם לך שכרך. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני אתן לכם ציטוטים של הארי ז"ל שלקחתי בכדי להביא לכם מה הסגולה לקרוא פרק שירה. כתוב ככה בכתבי הארי ז"ל, זכותו תגן עלינו, אמן אמן. כתוב ככה, מזהיר מאוד לומר פרק שירה בכל יום, שכל הנבראים בעולם יש להם שר בשמיים, והוא סוד מה שאמרו חז"ל, אין לך עשב שאין לו מזל מלמעלה שמכה עליו ואומר לו גדל. אתם יודעים שלכל דבר יש מלאך שמכה עליו מלמעלה ואומר לו צמח, גדל. ועל ידי זה אותו השר נמשך על הנברא, ממשיך עליו שפע וחיות, ואוחזו אותו השר, והוא אינו יכול להשפיע ולא יכול להשפיע עליו שפע וחיות לתחתונים עד שיאמרו שירה, ועל ידי אותה שירה מקבל מזונותה וחיותו להשפיע בתחתונים. תדעו לכם, אפילו ציפורים אומרות שירה, אתם תגידו לי איך הן אומרות שירה? מה אומרת, איך הציפורות מצפצפות? כאילו ציף ציף, נכון? צדיק פי, צדיק פי, אומרת, צדיק פי. תדעו לכם שהציפורים, אתם יודעים שהן משתמשות באותיות הקודש, אני אתן לכם שיעור על בלי נדר, יותר מאוחר אחרי שלושת השבועות בלי נדר, אני אמצא זמן, אני אתן לכם רק על האותיות. תדעו לכם שגם בעלי החיים, מאחר והם מכירים בבורא עולם, הם גם משתמשים באותיות הקודש. והם משתמשים, למה הציפורים בצדיק פי. אנחנו יש לנו אפשרות להשתמש בכל אותיות הקודש. אנחנו יכולים להגות, קיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו קיבלנו מתנה, אבל תארו לכם שהציפורים גם מצפצפות, והן נותנות לקדוש ברוך הוא ברכה בשתי האותיות האלה. הן אומרות שירה גם הן, תחשבו, תראו מה זה, אפילו עורב, קרא, קרא או קורא. כולם אומרים, החזיר, כתוב, כולם אומרים, תראי, תפתחי פרק שירה, פרק שירה, כתוב על כל חיה וחיה מה היא אומרת. ובכללות על חיות מאות, שיש להם בשר עבה, קליפה עבה, וחיות מאות שיש להם קליפה דקה. וחיות טהורות שיש להם קליפה דקה, וחיות טהורות שיש להם קליפה עבה. אז אתם תראו, כולם נזכרות שם. אני רוצה להמשיך ולומר לכם, כשאנחנו אומרים שירה בפרק שירה, אנחנו בעצם בתור בני אדם, אפילו זבוב, כולם אומרים, רמשים אומרים, כל החרקים אומרים, כולם אומרים שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אתם תעברו דבר דבר, השמיים אומרים, הארץ אומרת, גן עדן אומר, גיהנום אומר, כולם אומרים שירה לפני הקדוש ברוך הוא.
כולם אומרים שירה, אבל כשאנחנו בפה שלנו אומרים את זה, ואנחנו הוגים את האותיות, אנחנו מזיזים את השפתיים, ויוצרים את האותיות ושולחים, אתם יודעים מה זה ליצור אותיות? כשאנחנו, כמו בתהילים, קוראים תהילים או קוראים פרק שעה ומעבירים את השפתיים, וממש כל אות ואות הוגים אותה עם השפתיים, אנחנו יוצרים שבילים של מילים באוויר. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא רואים את השבילים האלה, אבל אלה השבילים האלה, כשהם טובים ומכל הלב, הם עולים למעלה ויוצרים שפע שיורד למטה. תדעו לכם, אין התערות הדיל מעלה, כלומר, אין התעוררות למעלה אם אין התערות הדלתת הזאת. זאת אומרת, כך אומרת הגמרא, אם אין התעוררות למטה. כי אנחנו באנו, זה עולם התיקון, כשנשברו העולמות בעקבות החטאים של האדם הראשון, ואחר כך של דור הפלגה ודור המבול, דור הפלגה וכו' וכו', ירד הקדוש ברוך הוא רקיע רקיע, דיברנו על זה בבראשית. אז אני רוצה לומר לכם, שהעולם הזה, עולם העשייה, כי יש, אתם יודעים, יש עולם, יש ביאה, יש ביאה. זה הביאה. עולם הצילות, יש ארבעה עולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אנחנו בעולם העשייה, אנחנו נמצאים בעולם העשייה. עולם היצירה זה עולם של המלאכים, עולם הבריאה זה עולם של הצדיקים, ותארו לכם של הצדיקים יש רמה עוד יותר גבוהה מהמלאכים, והצילות שם באמת מגיעים הנשמות הכי גבוהות מהצילות, ממש הנשמות הכי גבוהות, ואנחנו לא יודעים מי הם. הם יכולים לראות כאדם פשוט שעבר הרבה יסורים בחיים שלו בשביל לתקן את הדור, ואף אחד לא יודע בכלל מי הוא. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו נמצאים בעולם העשייה, זה עולם התיקון. אני רוצה להגיד לכם, נשים יקרות, עולם העשייה זה עולם התיקון. העולם הזה, זאת האפשרות שלנו לתקן את מה לעשות. אנחנו לא רק מתקנים, אני אדבר כי זה קשור גם לשיעור, אנחנו לא רק מתקנים את עצמנו בכל דבר טוב שאנחנו עושים, אנחנו מתקנים את כל העולם, את עם ישראל ואיתנו את כל העולם. כי כל העולם תולי בעם ישראל. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בראשית, הוא ברא את העולם בשביל ראשית שהם עם ישראל וראשית שהיא התורה. עם ישראל שלמדו את התורה בזכות זה קיים. אם לא היינו לומדים את התורה ולא היינו שומרים שבת, צדיק יסוד עולם אחד שישמור שבת, כל העולם היה חוזר לתור ובואו. זה אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כל העולם היה חוזר לתור ובואו. לכן מאוד חשוב לזכור את זה. אנחנו נמצאים בעולם העשייה, וכל מילה שאנחנו מוצאים, תסתכלו על הפרשה הקודמת, פרשת שלח, שהיה לנו שם את פרשת המרגלים שהוציאו דיבת הארץ. תדעו לכם שכל האלה שבילים של מילים שנשארות באוויר, הן לא הולכות לשום מקום, הן צריכות תיקון. לכן כשאנחנו בעצם עושים בחודש שלול, כשאנחנו מתקנים את נפשנו בחודש שלול, ואנחנו אומרים סליחות, אם תשימו לב שאנחנו אומרים סליחות, אנחנו מתקנים את האותיות. אנחנו, תסתכלו שהמזמורים מתחילים מ-א' עד ת', כל משפט. אתם תראו מתא עד א', אנחנו נדבר על זה כשנגיע לשם. אתם תראו ממם, מהאמצע, הולכים לסוף, מהאמצע להתחלה. כי הכל המטרה היא לתקן את האותיות שבהן נברא העולם. כי בעצם האותיות האלה, אנחנו גם עשויים מהאותיות. באותיות האלה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. בעשרה מאמרות. מה זה מאמרות? הוא אמר. הוא הוציא את האותיות החוצה. הוא אמר אותם. ברגע שהוא אמר, נמצאות. לעולם השם דברך ניצב בשמיים. תדעו לכם שאם לא ניצבות האותיות האלה, המילים האלה בשמיים, אין שמיים. יהי רקיע חייב להישאר בשמיים עד ימינו אנו. אחרת העולם חוזר לתוהו ובוהו. כל עשרה מאמרות שבהם נברא העולם, נמצאים הפקודות של הקדוש ברוך הוא באותו מקום שהם נוצרו. אחרת הם לא קיימים. אין עולם, זה חוזר הכל לתוהו ובוהו. והכל תלוי בנו. תלוי בעם ישראל שנקראים ראשית, והתורה שנקראת ראשית, שיעסקו בתורה לשמה, לא לקבל פרס, אלא לשמה, באמת לשמה, ולא משנה מה אחרים עושים. תדעו לכם, לא לקחת אף פעם דוגמה מבן אדם אחר, אני רוצה לומר לך, רק אם היא דוגמה טובה. כי אני רוצה לומר לכם, או ללמוד לקח מדבר לא טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא תורתו אמת. ומשה רבינו אמת ותורתו אמת. ותדעו לכם שאם אדם שוגע הולך ימינה או שמאלה, זה בגלל שהיצר הרע עבד עליו. רק בגלל זה אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, לא לקחת מזה דוגמה. כי זה לא אומר שאדם פרקטיס, כלומר אדם מתרגל את התורה ואת המצוות ואת המעשים הטובים בעולם הזה, לא תמיד הוא עושה אותה לשמה. כי אתם יודעים שאנחנו באנו לעולם הזה ויש לנו יצר טוב ויצר רע, אין מה לעשות, זה כנגד זה ברא הקדוש ברוך הוא. זה לעומת זה ברא הקדוש ברוך הוא, אומר שלמה המלך. לכן מאוד חשוב שהאדם יזכור את זה כל זמן שעושה כל דבר.
לא להסתכל ולהתייחס לרבים, אלא להתייחס לעצמו. קודם אני אתקן את עצמי, את המשפחה שלי, את הילדים שלי. אז למה הוא נוגע בזה? כאילו, אם אדם פותח כבר את התורה, אז למה לגעת בזה אם זה לא לשמוע? אנחנו נדבר על זה בדיוק פרשת קורח. אנחנו ממש נדבר על זה. למה? כי יש דבר כזה שנקרא שיצר הרע צובע. כאילו זה נדמה לו שהוא עושה מצווה. הוא צובע. ולכן כתוב ושחט ליצר הרע, כי אחרת לא הייתה סיבה לשחוט ליצר הרע, כי הקדוש ברוך הוא ברא אותו. למה ישחט אותו בסוף, ב- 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 בסוף, בסוף הימים? לא אמור לשחוט אותו, הוא ברא אותו. אבל הוא שוחט אותו מאחר והוא צובע את, את העבירה כמצווה. שאדם חושב, מה פתאום? אני עושה מצווה. אני מחרים את כל אלה ואני עושה את זה. זה מצווה אני עושה. זה נראה כאילו מצווה. לא, התפקיד שלו לא היה לצבוע את העבירה, לכן הוא השחט אותו בלאחרית הימים. ושחט ליצר הרע, כי כשנשאלת השאלה, הרי ברא הקדוש ברוך הוא את הכל בעולם, יצר הרע לא ברא את עצמו. יגיע משיח בעזרת השם. עכשיו, יצר הרע יודע את זה, כמו שהסברתכם בשיעור הקודם, שיצר הרע יודע, כשהוא רואה שכבר מגיע הסוף שלו, הוא נלחם הכי חזק כמו היום. היום תראו, היום נראה, כל העולם נראה שקר אחד גמור, כל מה שטוב קוראים לו רע, וכל מה שרע קוראים לו טוב, הכל מבולבל, איפה שלא תפנו, תלכו לתקשורת, תלכו, תראו מה, מה עושים גם לעם ישראל, זה ממש שחיטה בצביעות שאין כמוה בעולם כולו. זה עם ישראל עושה לעצמו, זה מה שאני אומרת. זה כמו שנתנה התקשורת, התקשורת למשל הרתה חלק מהשטת, הם הראו רק חלקים בתקשורת פה, רק שאנחנו כישראלים שתוקפים את העולם, הם לא הראו את הקטע שהם הלכו ותקפו אותם עם גרזנים ועם התקשורת, התקשורת פחות מעניינת אותי. התקשורת פחות מעניינת אותי, אני מדברת על האדם בכללו וכל האנשים מסביב, אז הנה אתה כבר רואה את ועזבי את כל הטלוויזיה הזאת, זה לא מעניין. ברגע שאתה בתור אדם יהודי אומר מה היהודי השני עשה לא טוב בחבל עם ועדה לכל העולם, זה הדבר הגדול, לזה אני מתכוונת, התקשורת לא מעניינת. אז אני רוצה לומר, התקשורת מחזקת. זה מתאים לפרשת קורח, אנחנו מגיעים, זה ממש קורח שקם והתמרד כנגד השלטון של משה רבינו ואהרון. ותדעו לכם שההיסטוריה חוזרת על עצמה כל הזמן. עם שאין לו עבר, שלא יודע את העבר שלו, אין לו לא עובד ולא עתיד, זה כלל. ואנחנו אם היינו זוכרים וקמים ומתעוררים, לא היינו נתקלים בבעיות האלה. אבל מה? זה המצב שאנחנו נמצאים בו היום, וזכות יש לנו לנסות לתקן את זה כמה שאנחנו יכולים. איך, איפה אנחנו מתחילים? פרח מקשט את עצמו, מקשט את כל הגינה. קודם נקשט את עצמנו. אז אני רוצה לומר לכם, להמשיך ולומר לכם, נשים יקרות, כתוב כך, שעל ידי אותה שירה, השירה של פרק שירה, כתוב כך, ועל ידי אותה שירה מקבל מזונתה וחיותו להשפיע בתחתונים. והשיר הזה עולה על הכל יחד בכלל מקבץ אותם מטטרון, כלומר בכלל מקבץ אותם מטטרון, שר העולם, אתם יודעים מי זה מטטרון, זה חנוך. שר העולם, שהוא מופקד על כל השירה להכניס פנימה ולשוב אור וקיום לכל הנמצאים התחתונים ולתת להם קצבת מזונם ושפען. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זכות מאוד גדולה, לקרוא פרק שירה כל יום. מאוד חשוב, אם אפשר לקרוא, לא, להגיד בלי נדר. מה, זה כל פרק בתהילים? זה לא משנה איזה? לא, פרק שירה, תביא לי את הספר, תביא לי את הספר. פרק שירה. זה פרק שירה, אני בלי נדר, הזמנתי לכם את זה, אני אחלק לכם. זה תביא שאת מתחילה. מה זה פתיחת אליהו? אני אעשה מקלור של סיפורים. אני אעשה את זה פרנסה. אבל זה לפרנסה או למה זה סיפור? אבל זה משהו בפרנסה. ואני שמעתי שזה נותן גם ברכה. כן, הכל. זה פרק שירה. תסתכל. זה פרק שירה. תראי, זה... נשים, קודם כל בלי נדר, יש בקווינס את זה. בדף יותר קטן ככה בעמוד של דף, אז אנחנו הזמנו לכם ובלי נדר שיעור הבא אנחנו נביא לכם. אנחנו התנדבה מישהי לקנות בשיעור בקווינס והיא תקנה את זה ברוסית, באנגלית ובעברית. אז בלי נדר תראו שזה שירה שאומר כל אחד ואחד מהיצורים הברקים אומרים כל דבר בדבר, זה לא הרבה לומר, כך שזה לא מעמסה כבדה, וזה מיוחס לדוד המלך ולשלמה המלך זכותם תגן עליו. זה פרק שירה, זה לא, את רואה, זה ממש משפט הכל, אבל אני אביא לך את זה בארבע עמודים. בסדר? כן, אתה בלי נדר בעזרת השם. אני רוצה להמשיך, בואו נתחיל. שנו,
בואו נתחיל נשים יקרות. תדעו לכם שזו זכות מאוד גדולה לומר את זה. ואז אנחנו אומרים את זה לבוגרות מין, אנחנו צריכות להגיד את זה בסוף. את יכולה לבקש. כן, אבל לא עכשיו, זה פעם הבאה. למה זה? אני כל שיעור בלי נדר, בלי נדר נשתדל. בואו אנחנו נתרכז, זה נהיה בשקט שאני אצליח להעביר. אבל אפשר לעשות את זה גם עם התהילים, לא? אפשר לעשות את זה גם עם תהילים, בטח. כן, כן, זה אפשר, אפשר. אבל הכי טוב לומר את זה ממש בבוקר. כן, נכון. הכי טוב להביא שפע לעולם על הבוקר. בבוקר, אבל בבוקר בשש בבוקר. אחי, זה לא... זה לא משנה. לא, לא, זה לא משנה. אני עושה בשש בבוקר. אני בשש בבוקר במיוחד, באמת. אני פותחת את הדלת ושומעת את הציפורים מעליי ככה, איזה יופי. בפרק השירה בדיוק כשאני מתחילה. זה משהו. שר הציפורים, הציפורים. זה משהו ככה. בואו אנחנו נתחיל ואנחנו כבר ניגע גם בקטורת, אנחנו נדבר, אנחנו נשתדל כל פעם לדבר על סגולות ועל דברים בלי נדר משבוע הבא. נשתדל, אמרתי אולי השבוע, אבל זה מאוד היה קשה כי זה הרבה להעביר היום. נעביר בלי נדר שתי הלכות כל פעם של חפץ חיים, בלי נדר, מאוד אשתדל, נביא את הספר ונעבור ביחד. יש לי דבר. נעשה את זה בלי נדר ביחד, נתן ואבירם. מה זה קורה? בן יצהר ובן כהן, בן לוי. אליאן, הוא היה בן דוד של משה רבנו. בן. אני רוצה לומר לך, רק שנייה, אני תעתיקו את זה. אמא שלו, אבא שלו, אח שלו, דוד שלו. אמרם ויצהר היו אחים. אני רוצה לומר לכם. זה ארוך. את שומעת, אמרם ויצהר הם היו אחים. תמיד יצאו לי חברון בזה. משה, סליחה, לא יודעת אם זה. רטע. וקורח יצא מיצהר. והם שניים למדו את אברהם אבינו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אוקיי, בואי נראה מה. בואו נתחיל. אני ארשום עוד שם, אליצה. השם עוזר. טוב, עכשיו אני מקווה שרוב הדברים נמצאים לי על הלוח. בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל בשעה טובה, השבת הזאת בשבת קורח. ואני רוצה לומר לכם שתראו מה כתוב בתחילת הפרשה. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי. תשימו לב, בן לוי, ולא ממשיכים פה בן יעקב או בן ישראל, כי מפרמרים את כל השושלת. למה לא כתוב בן יעקב? תסתכלו, למה לא כתוב כאן? זה לא מופיע פה, היה אמור להיות כאן. אם ברון אמרו, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, לוי היה בן של יעקב. למה לא חוזרים בחזה עד יעקב אבינו? תסתכלו, זו שאלה אחת. שתיים, תסתכלו. וכתוב, בדתן ואבירם, בני אליאב, ועון בן פלט, בני ראובן. עכשיו זה מאוד מוזר, למה ויקח? היה צריך להיות כתוב ויקחו. נכון? דקדוקית זה לא נכון, כי לא מדובר רק בקורח, מדובר גם בדתן ואבירם, ומדובר באון בן פלט, בני ראובן. אז אני לא מבין, איך יכול להיות שהמקרא כותב ויקח ולא ויקחו? ויקחו היה צריך להיות כתוב, דקדוקית בעברית, בצורה דקדוקית היה צריך להיות ויקחו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, קודם כל אתם זוכרים את הברכות שנתן יעקב אבינו לכל השבטים? ביניהם הוא אמר כך, בקהלם אל תחד כבודי. על מי הוא אמר את זה? על שבט לוי. בקהלם אל תחד כבודי, זאת אומרת, אמר לקדוש ברוך הוא, אל תכניס את השם שלי, כי הוא ראה שלעתיד לבוא שבט לוי יקומו על משה רבינו. תראו מה זה, הוא ראה יעקב אבינו בסוף פרשת, בסוף זה חומש בראשית, הוא ראה שלעתי בפרשת ויחי, הוא ראה בקלם, אל תחד כבודי, אני לא רוצה שהשם שלי יופיע שם. אז לכאורה, תדעו לכם, אני שואל את השאלה, מדוע יעקב אבינו לא רצה שהשם שלו יופיע שם? אם הם חטאו, תראו מה קרה להם, בלעה אותם האדמה, נשרפו 250 בחורות, ובלעה אותם האדמה את כל בני, את כל קורח ואת כל עדתו, ונשאל את השאלה, הרי לא היה כדאי שהקדוש ברוך הוא יכניס את השם של יעקב אבינו, שאולי יהיה חמלה עליהם, אולי בכל זאת יחמול עליהם? מדוע יעקב אבינו לא רצה, ובקהלם אל תחד כבודי, אל תכניס את השם שלי פנימה, לא רצה, וזה מאוד חשוב, מאחר והוא אמר כך, אני אתן לכם דוגמה, משל למה הדבר דומה, באו שני גנבים לפני שופט,
שניהם עומדים שם, נכנס הגנב הראשון והקטגור עומד והסנגור עומד. והגנב הראשון אומר, הסנגור אומר, תשמע, מסכן הגנב הזה, אבא שלו היה גנב, ואבא של אבא שלו היה גנב, כולם היו גנבים. אומר השופט, אומר השופט, תגיד לי מי האבא שלו, אומר לו את השם של אבא שלו, אומר, אני יודע, אני גם שפטתי את אבא שלו. טוב, הוא אומר, הוא חושב, נתן לו שנתיים. נכנס הגנב השני, עומד שם לפני השופט, והסנגור אומר, תשמע, זה בן טובים, אבא שלו היה רב גדול, הסבא שלו היה רב גדול, וכן הלאה וכן הלאה. אמר לו, אני בקש ממך, הוא אומר לו, אני בקש ממך, תוריד לו, תביא לו כאילו משהו, כן, אולי אתה יודע, עבודות שירות, משהו, הוא לא רגיל בכאלה דברים. קם הקטגור ואמר לו, כבוד השופט, אמר לו, הוא על אחת כמה וכמה צריך להנש, מאחר והוא בא מגנים שהוא כבר למד בבית, הוא למד שכתוב לא תגנוב. מאחר והוא למד את זה, ויש לו דוגמה בבית, לא כמו הקודם, שהדוגמה שלו היא שלילית ולא היה לו מאיפה ללמוד, אבל זה למד, והגיע מדורות של צדיקים, על אחת כמה וכמה יעשו לו. לכן נתן לו 10 שנים בפנים. תדעו לכם, למה? בגלל שהוא הגיע, הוא כבר בן יעקב. עד כדי כך. לכן בגלל היחוס שלו הוא אמר, אמר הקטגור, אתה לא יכול לוותר לו, עד רבה, על אחת כמה וכמה. הוא ידע, הוא יודע יותר טוב, הוא למד, זה לא אחד שלא יודע, זה לא תינוקות של בית רבן שנשבו ולא יודעים, זה כמו תינוקות שנשבו, אנשים שלא יודעים את התורה, זה תינוקות שנשבו, אבל אדם שיודע על אחת כמה וכמה, העונש לא יותר גדול. למה? כי אדם שיודע, יש לו אחריות. אדם שלומד תורה, אדם שמייצג משהו, אם זה בלבוש, אם זה יראת שמיים חיצונית. תראו לכם, אתם אומרים, אדם דתי, מה אתם מצפים ממנו? שהוא יהיה ישר, שהוא יראה שמיים פנימית, לא רק חיצונית. אתם בהדרת כבוד מדברים אליו, זה עושה משהו המראה החיצוני. אם חלילה וחס הוא עושה משהו לא טוב, הוא מחטיא את הרבים. למה? כן. מה אומר היצרה? הוא לוחס לבן אדם שהוא רוצה אולי לחזור בתשובה ולא יודע מה לעשות, או להיות בעל תשובה. מה הוא אומר לו באוזן? תראה, הוא אומר לו, זאת התורה? חס ושלום, זה? זה מה שאתה רוצה להיות? אז מה? זה גורם להחטיא את הרבים. לכן חלילה וחס שבן אדם יזכור שהוא תמיד עומד לפני ריבונו של עולם, וכשהוא מתלבש בלבוש מסוים יש לו אחריות גם עם הלבוש הזה. יש לו אחריות להתנהגות שלו. יש לו אחריות לכל מה שהוא עושה. כי משם מגיעה ההתחלה של הדברים הטובים והדברים הלא טובים. אני רוצה לומר לכם, לכן לא כתוב בן יעקב, כתוב בקהלם אל תחד כבודי, כי יעקב לא רצה בפירוש שהשם שלו יופיע איתם, כי כבר ראה את המחלוקת שתקום. אני רוצה לומר לכם, כוח מלשון קרחה. ולמה כתוב ויהי כך? תסתכלו, במסכת אבות כתוב דבר מאוד יפה. ויהי כך קורח. במסכת אבות כתוב דבר מאוד יפה, כתוב ככה, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. עכשיו, איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? מחלוקת הלל ושמיים, ושינה לשם שמיים זו מחלוקת קורח ועדתו. עוד פעם זה נראה מוזר, תסתכלו, אומרים במסכת אבות פרק ה', מחלוקת הלל, שמי והלל, נכון? קודם פותחים בשמי. שמי והלל. שמי והלל. והשנייה קורח בכל עדתו. גם זה נראה מוזר. היה צריך להיות כתוב קורח ומשה. הרי המחלוקת זה לא עדתו. וכתוב בפרקי אבות חז"ל הדגישו במשנה קורח בכל עדתו. אז נשאלת השאלה איך זה יכול להיות? סתם נשים יקרות. למה לא כתוב קורח ומשה? כי אני רוצה לומר לכם, המחלוקת האמיתית הייתה קודם כל ביניהם. כל אחד מהם, כל אחד משלוש הקבוצות האלה. דתן ואמירם, בני אליאב, זה קבוצה אחת. קורח זה קבוצה אחת. ובני ראובן זה קבוצה שלישית. שלוש קבוצות. תסתכלו. ה-250 בחורות שהם היו ראשי סנהדרין. ריש נון, ראשי סנהדרין בחורות. היו כולם אנשים גדולים, ראשי סנהדרין, כולם חכמים גדולים, תתארו לכם, לא אנשים פשוטים, שקמו למחלוקת על משה רבנו, מערערים את השלטון שלו, הוא מלך ישראל. אחיו אהרון עכשיו כהן גדול, והילדים שלו, של אהרון בני כהונה. אז תראו לכם איזה מחלוקת נוצרה כאן. דתן ואבירם, אנחנו מכירים אותם מימים ימימה, זה לא מהיום, שהלכו ולשינו על משה רבנו בפני פרעה שרצה, שהרג את המצרי, אתם זוכרים אותם? שהלכו והשאירו את המן, אתם זוכרים כשמשה רבנו אמר לא ללקט את המן בשבת?
שהוא אמר לא ללקט את המן בשבת, מה הם עשו? השאירו את המן בשבת, ומה עשו הציפורים? הלכו וליקטו את המן בכדי שלא יישאר בשבת. שירו שהקדוש ברוך הוא דבר, תראו מה זה, שהתורה של הקדוש ברוך הוא ימת. דתן ואמירם הם אלה שהציסו כל הזמן, שעמדו במעמד, עמדו לפני ים סוף, הציסו ואמרו בואו ניתנה ראש ונשוב המצרימה. ובמחלוקת שהייתה עכשיו בפרשת שלח, גם אז הם היו חלק מהמחלוקת. דתן ואבירם, אנחנו יודעים שיש להם היסטוריה מאוד ארוכה של מחלוקת, היסטוריה מאוד של הצסה, מה עושים דתן ואבירם? אתם תראו בפרשה הזאת, הם חזרו לאוהל דתן ואבירם, נכון? כשהם חזרו לאוהל דתן ואבירם, תחשבו, כולם יצאו נגד משה רבינו, והם ישבו באוהל. ומשה רבינו שולח אנשים לקרוא להם, והם לא באים, השליחים, הם לא מגיעים למשה רבינו, ומשה רבינו מכבודו ועצמו, הם 70 זקנים הולך אליהם. תשאלו מדוע הם הלכו לאוהל, כי אתם מכירים את האלה מבעלי המחלוקת שיוצרים, מכניסים את האש, ואז זזים הצידה, ונותנים לכולם כבר להמשיך את האש, הם כבר המשיכו, מכניסים את היצר הרע, מכניסים את הרע על פנימה, ישר כוח זה המילה הנכונה, מכניסים את הרע על פנימה, זזים הצידה, וישחקו הנערים לפניי, ניתן לכולם כבר להמשיך, כבר הכתיעו את הרבים, כבר זרקו את הרע על. עכשיו אני רוצה לומר לכם, לכן אנחנו מסתכלים, אבל עדיין כתוב, לכן הוייקח, הכוונה היא שכל אחד ואחד מהם, הם לא היו ביחד, אלא כל אחד ואחד מהם היה לו מחלוקת עם השני, כל אחד רצה משהו אחר. בני ראובן רצו את הבכורה, כי הם טענו, אנחנו, ראובן היה בכור של יעקב אבינו, ויעקב אבינו העביר את הבכורה לחלקה ליהודה וחלקה ליוסף, אז רצו שמשה יחזיר להם את הבכורה. מאחר וכולם עמדו במעמד סיני וכל העם קדושים, לכן ביקשו לחזיר להם בחזרת הבכורה. דתן ואבירם כל הזמן הרהרו בשלטון של משה רבינו, לאורך כל הדרך הרהרו. גם עכשיו כאן אתם תראו שהם קוראים למצרים ארץ זבת חלב ודבש. תתארו לכם איזה אבון זה ממש, כי הקדוש ברוך הוא, למי הוא קרא ארץ זבת חלב ודבש? אך ורק לארץ ישראל. שאמרת לכם שיש הלכה ומפורשת, כל היוצא מטמא טמא וכל היוצא מטהור טהור. ורק על ארץ ישראל, תשימו לב, אמרת לכם שחלב ודבש, שניהם יוצאים מדברים טמאים והופכים להיות טהורים. הדבורה מייצרת את הדבש, והדבורה היא טמאה והדבש הוא טהור. והחלב נוצר מאדם, הוא נעקר מאדם, ככה כתוב. החלב נעקר מאדם, אדם הוא טמא והחלב עצמו הוא טהור. רק בארץ ישראל הקדוש ברוך הוא הופך מה שטהור לטמא. תראו איזה סגולה יש לארץ ישראל. זה אחת הסגולות שלא קיימות בכל האדמה של כל העולם כולו. לכן אני רוצה, וקורח, מה רצה קורח? תדעו לכם, בדרך כלל אדם מסיד עוד פעם צובע את העבירה שלו. קורח רצה כהונה. קורח רצה להיות כהן גדול במקום אהרון הכהן. הוא חשב שהוא מתאים לכהונה. עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? תסתכלו טוב, מי זה קורח? קורח הוא הבן דוד של משה ואהרון. למה? כי ההורים, האבות שלהם הם אחים. היו ארבעה ילדים, אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. אתם רואים, בן יצהר הוא הבן השני. אמרם, הילדים שלו זה אהרון ומשה ומרים. יצהר הבן שלו זה קורח, כתוב ביקח קורח בן יצהר. עכשיו תסתכלו מה עשה משה רבינו, שם נשיא על ראש בני קהת, נשיא, קהת, אתם רואים זה ראש בני קהת, הוא בן קהת קורח, בן יצהר בן קהת, שם את ראש בני קהת, הוא בן יצהר, והוא בן קהת, יצהר הוא בן קהת, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, מנה זה הולך מאבא, סבא, והסבא, סבא של הסבא. ולכן אתם רואים כאן שמסה, כן, אומר על זה רש"י, בעצם, במה הוא התקנה, מה עורר בו את הקינה, עוד מעט נספר מה סיפורים של תורה שבעל פה, אבל מה עורר בו את הקינה? הוא ראה שמשה רבינו, על פי המקום, הקדוש ברוך הוא אמר לו לשים על בני קהת את אליצפן בן עוזיאל, עוזיאל זה הבן הרביעי. אמרם הוא הבכור, אחריו בא יצהר, אחריו בא חברון, ועוזיאל הוא האח הקטן. נכון. עכשיו, אמר לעצמו קהת, איך זה, שרבנו דילג עליי, אני הייתי צריך להיות נשיא של קהת, איך ייתכן שהוא מדלג עליי? תראו, קהת, לצפן בן עוזיאל, הוא בעצם, עוזיאל הוא הבן הקטן, היה מגיע לי להיות, אני צריך להיות מעל נשיא קהת, מגיע לי להיות שם, אבל הקדוש, זה לפי השם, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, ואז התחיל לומר לעצמו, מה אני אעשה? עכשיו תזכרו, מספר על זה מדרש תנחומה, משהו מאוד יפה, כתוב כך,
מסופר במדרש תנחומה שלפני כן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להכין את הלוויים לעבודה לשם. איך הכינו את הלוויים? הורידו להם את כל השערות בגוף, גם משה וגם אהרון, כל השערות מלבד הפאות, אומר מהמלואז, כל השערות הורידו להם בתוך הגוף, כולל הגבות, הכל הורידו להם. עכשיו מספר המדרש, כן תקשיבו, מספר המדרש, כשהיה הולך, שהלך קורח ברחוב, אף אחד לא הכיר אותו. עכשיו תדעו לכם, קורח, אתם תשאלו אותי, אנחנו אומרים תמיד עשיר כקורח, תגידו לי, אבל קורח היה עשיר, וקורח שייך לשבט לוי, לשבט לוי אין להם כלום, אין להם נכסים, אין להם גם חלק של אדמה בארץ ישראל, יש להם רק 48 ערים שנותנים להם לחיות שם, אבל זה לא שלהם, ותשאלו אותי, איך זה יכול להיות שקורח היה כל כך עשיר, ואנחנו נכסים עשיר כקורח, מי שעשיר, איך, מאיפה השירות הזאת הגיעה לו? הגמרא מספרת ששלושה מטמונות היו ליוסף. יוסף החביא אותם במצרים. אתם זוכרים שיוסף עזר בשבע השנים הטובות ובשבע השנים הרב, כן, אסף אותם. שלושה מטמונות היו, אחד ממצא קורח. זה המקור של העשירות שלו, אחד ממצא קורח. אני רוצה לומר לכם, כשהלך, אז הוא היה אדם מאוד מכובד קורח. כי הוא היה עשיר גם, לא, הוא לא סתם היה אדם, הוא היה עשיר גם בשכל, גם בתורה, וגם מבחינה חומרית בעולם הזה. הוא היה פיננסית, היה לו הכל. היה אדם מרומם בשבט שלו. כשהלך ברחוב, אף אחד לא הכיר אותו, הגיע הביתה, הסתכלה עליו אשתו ואמרה לו, מה עשה לכם בן אמרם? מה עשה לכם משה רבנו? אמר לו, תראי, הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא אמר לנו שצריך לטהר אותנו. איך תיאר אתכם, היא אומרת לו, הוא אמר, היה צריך לגלח לנו את כל השערות, ואז אהרון לקח, וכל אחד מאיתנו, 22,000, לקח כל אחד וטלטל לארבע כנפות הרוח, כמו לולב, למעלה ולמטה, והקדיש אותנו לעבודה לשם. ואחר כך משה רבנו לקח, וכמו לולב טלטל אותנו, לארבע כנפות הרוח, למעלה ולמטה, להקדיש אותנו לעבודה לאהרון הכהן, לכהנים. אז היא אומרת לו, תראה, עשה לך את זה על מנת ללעוג עליכם. מי עשה כזה דבר? רצה לצחוק מכם, הוא אמרה לו אשתו. תראו איזה אישה. רצה רק לצחוק מכם. אז הוא אמר לה, מה פתאום? גם משה רבנו הוריד את כל השערות של עצמו וגם לאחיו. אז אומר על זה המדרש, אז הוא אומרת לו כך. תראו, זה כתוב מאוד יפה במדרש. היא אומרת לו, אשתו, בטח שהוא עשה את זה. מה אכפת לו קצת לבזות את עצמו על מנת לצחוק מכולכם? 22,000 איש? מה אכפת לו? הוא מלך על עם ישראל, אחי, שם את אחיו כהן גדול, את הבנים של אחיו זרי כהונה, ותראו אותך, ותראה אותך, היא אומרת לו. עכשיו, מדוע נשמחה פרשת ציצית לפרשת קורח? אתם תראו שאמרת לכם שזה לא לפי הסדר, אתם זוכרים שאמרתי לכם? אחרי בעלותך צריך להיות קורח ואחר כך שלח. ואתם תראו, והסברת לכם למה נשמחה פרשת בעלותך לפרשת שלח. עכשיו, למה נשמחה פרשת שלח לפרשת קורח? אנחנו רואים שמסתיימת פרשת שלח במצוות ציצית. אז הוא בא, אומרת לו, נו, ומה למדת באמת בדרשו של משה רבנו? אז הוא אומר לה, למדתי שצריך בכל אחת מהדפנות של הציצית, פתיל אחד של תחלת. למה תחלת? מאחר וכמו שהמים הם בצבע תחלת, מזכירים את השמיים שהם בצבע תחלת, בתחת כיסא הכבוד, מזכירים את הקדוש ברוך הוא, חייבתי, אז אומרת לו אשתו, באמת, זה מה שהוא אמר לכם? אני אעשה לכולכם, היא אמרה לו, תלית שכולה תחלת, ולך תשאל אותה אם זה מוציא אתכם. אם זה מוציא אתכם עם כל הטלית תחלת, אם עדיין צריך פתיל אחד שהוא תחלת, בארבע כנפות, כל אחד, מתוך ארבעה פתיל אחד תחלת. מה היא עשתה? מה היא עשתה? ותדעו לכם שהתחלת היא זה מחילזון, שהם לא יודעים איזה חילזון זה, ולא יכולים לעשות את זה היום. אבל מה הלכה ועשתה? הכינה לכולם טלית שכולה תחלת. אמרה לו, מה למדת עוד היום? אמר לה, למדנו שחייבים לשים מזוזה בפתח של הבית. שלחה אותו בחזרה למשה רבנו, עמדו לפני משה רבנו. אני רוצה להגיד לכם, תראו איזה סיפורים, עמד קורח, ועכשיו רצה, אתם יודעים איך זה כשרוצים להוציא לשון הרע. מה קורה כשרוצים להוציא לשון הרע? לוקחים טיפה של אמת שנשענים עליה, ואחר כך הכל הוא שקר. תדעו לכם שהרבה אנשים ברוב המקרים יודעים שזה שקר, אבל משום מה יש משיכה של עץ הרע כשהוא מסמא, כי הסמ"ם זה מלשון מסמא את עיניהם. וכאילו מוכנים, אפילו שהסיפור נשמע, לא, זה מסמא את העיניים, כאילו בן אדם לא רואה. לא רואה בעיני הרוח, הוא לא רואה, לא בעיניים הפיזיות. לא רואה בעיני הרוח. אני רוצה לומר לכם, תסתכלו. אדם, אני רוצה, תראו מה, היא אומרת לו ככה. רק שנייה.
היא אמרה לו ללכת ולהתגרות במשה רבנו. בינתיים עשה מסיבה קורח, זימן את כולם, שמה להם טלית של תכלת והלך לפני משה רבנו. ואני רוצה לומר לכם, כשהוא הלך התחיל ללגלג למשה רבנו, אומרת הגמרא כך, אמר לו, אני רוצה לספר לכם אנשים יקרים, תראו איך הוא עודד את כולם למרוד, כי מי היה מורד במשה רבנו? תראו לי, זה מאוד מהמם איך לראות דור שלם של אנשים אנשים שראו את כל הניסים בעיניים. זה כבר לא אנחנו שלא ראינו בעיניים, ואנחנו צריכים להתעורר בשביל לראות הניסים של יום יום, אבל הם ראו ממש בעיניים את כל הניסים של קריאת ים סוף, ראו ממש בעיניים ובכל זאת מרדו. אתם יודעים איזה יצר רע גדול? זאת אומרת שככל שבן אדם עולה במידות שלו, ככה יצר רע גדול, היצר רע גדול אצלו יותר. למה? כי הוא חייב לי, כי אחרת הם היו מביאים, תדעו לכם שכל פעם שאתם רואים את זה, אתה מגיע הגאולה. כי יש הרבה פתחים לגאולה, לשער למשיח להגיע, וכל פעם שהוא עומד להגיע יצר הרע עובד עוד יותר קשה. עכשיו מדוע, אני שאלתי אתכם בהתחלה, מדוע בעצם משה רבינו ביקש, אתם תראו שבמחלוקת הזאת הוא ביקש, אני אשאל אתכם מהשאלה, הוא ביקש להרוג אותם, ממש תפתח האדמה, תפתח את פיה ותבלע אותם. באף אחד מהחטאים הקודמים לא ביקש משה רבינו כזה דבר, ורק כאן, תזכרו לי את השאלה כי אני עוד אחזור אליה, אבל אני רוצה להגיד לכם מה אמר בעצם. עכשיו הוא ידע לדבר, אתם יודעים, יש מנהיג כריזמטי שיודע לדבר, אז קורח בא ופנה, והרב אריה גמליאל אמר דבר מאוד יפה ואני רוצה לחזור עליו כאן. הוא אמר שהוא בעצם פנה אליהם רציונלית, הוא אמר בואו אנחנו נבין את כל המהות של המצוות מבחינה רציונלית, נהיה יותר שמחים למלא אותם. ואתם יודעים שהשכל לא יכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא, את המהות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כתוב באנוכי השם אלוקיך, במילה אנוכי אומר לנו ברמזים הקדוש ברוך הוא בארמית, שאני הכנסתי את עצמי, צמצמתי את עצמי בתוך אותיות של המקרא, של החומשים, בתוך האותיות של החומשים אני הכנסתי את עצמי, צמצמתי את האור שלי. שתבינו כמה חשוב כשקוראים בתורה או כשקוראים תהילים, בתוך האותיות הכל נכנס. ברור שהדעת של האדם והמחשבה והשכל הרציונלי שלו, ההיגיון שלו, לא יכולים לתפוס את זה. כי יש כל כך הרבה הסברים לכל מצווה ומצווה שאנחנו לא יכולים לתפוס אותה. אנחנו חלק מהם יכולים להסביר, חלק לא יכולים להסביר. כמו לדוגמה פרשת חוקת, שאנחנו מדברים על פרה אדומה, אז יש מצוות שאי אפשר, צריך לעשות אותן כי זו גזרה משמיים. אז אני רוצה לומר לכם, התחיל לומר להם, בואו אנחנו נברר, נגיע לרציונל, והתחיל לדבר על ליבם של אנשים, והוא ידע להנהיג, הוא היה קריזמטי, היה בעל כסף, אתם יודעים שאומרים בעל המאה או בעל הדעה, זה יוצר משהו, זה עושה רושם, ולכן אני רוצה לומר לכם, יש להם מאה ואין להם דעה, אני רוצה לומר לכם, כתוב כך, שאמר להם, אני רוצה לספר לכם, עמד לפני משה רבנו וסיפר להם סיפור. אני רוצה לומר לכם, הוא אמר, אני מכיר סיפור על אלמנה מסכנה שהיה לה שדה ושתי בנות שמנה הכילה, מהשדה היא הכילה את הבנות שלה. עכשיו תקשיבו מה הוא סיפר להם, ואנחנו יודעים, תזכרו, סיפר את זה קורח לכל האנשים שהוא זימן למסיבה, לכל האלה שהוא רצה להמריד אותם נגד משה רבנו. אמר להם, אני מכיר סיפור על אישה אלמנה, תקשיבו טוב, תראו איזה סיפור. אבל תקשיבו, כל הסיפור הוא אמיתי, אבל תראו עוד מעט. אמר להם, מכיר אישה אלמנה שיש לה שתי בנות, ומסכנה יש לה שדה אחת, חלקת שדה קטנה. וכשבא האישה עצמה לזרוע בשדה, אמר לה משה רבנו, קודם כל שבא לחרוש על מנת להכין לזריעת השדה, אמר לה משה רבנו, לא תחרוש שור וחמור יחדיו. אמר לה משה רבנו, יש לך כבר כלל שאת צריכה למלא אותו, אם אין לך אז יש לך בעיה, את חייבת לדאוג שיהיה לך שני שורים או שני חמורים, את לא יכולה לשלב חמור ושור ביחד. זה אסור, זה כלאיים. ואני אסביר למה כשאנחנו נגיע לזה, בגלל שזה לא יצער אחד את השני, יש לזה הסבר שלם. אבל בוא נמשיך. כתוב אחר כך, רצה לזרוע. אמר למשה רבנו שלא תזרעי שדה כלאיים. את חייבת לבדוק לא לעשות כלאיים. אתם יודעים לערבב זרעים אחד עם השני. אחר כך רצה לקצור. אמר לה, אל תשכחי, הוא אמר לה, להניח לקט שכחה ופאה. שאת צריכה להשאיר מהשדה. רצתה לקחת, אחרי שאספה כבר, והיא השאירה לקט שכחה ופאה, אך לקחה את האוצר ורצתה לשים, אתם יודעים את כל זה, אמר לה, אל תשכחי להוציא תרומה, צריך להוציא תרומה לכהן, אתם זוכרים את זה. להוציא תרומה, מעשר ראשון ומעשר שני, צריך שלושה, מעשר ראשון, מעשר שני, ולפעמים זה מעשר עני. אמר, בקיצור, הוא אמר, הכל נשאר, כי הקדוש ברוך הוא תמיד נותן, אבל אלה חוקים של ארץ ישראל, כשנמצאים בארץ ישראל, זה מצוות של ארץ ישראל שמקיימים אותם.
אמר להם, אמתה מסכנה, אומר להם, קורח, איזה מסכנה אלמנה הזאת, רק רוצה להאכיל את הבנות שלה. אמרה, מה אני אעשה עם משה רבנו? זכותו תגן אלינו, מה אני אעשה עם כל החוקים האלה? אני אפילו לא יכולה ליהנות מהמיבול שלי. לכן מה עשתה? אמרה, אני אמכור את השדה ואני אקנה שני טלאים. אתם יודעים, שני כבשים, שני טלאים קטנים. הלכה מחר את השדה, קנתה שני טלאים. אחרי שקנתה שני טלאים, הוא אומר ככה, בא אליה אהרון הכהן, ואמר לה ככה, כשבאו הטלאים, כבר גדלו ובאו ללדת, אמר לה, כל הבכור אשר יוולד בבקרך ובצונך, כן, הזכר תקדיש להשם אלוקיך. זאת אומרת שאתה צריך להביא אותו, את הבכור להשם אלוקיך. טוב. מצווה אחת. אחר כך היא רצה לגזוז בשביל שתוכל את הצמר למכור החוצה. אמר לה, ראשית גז צונחה תיתן לו לכהן. הראשית של הגז צריך לבוא לכהן הגדול. אחר כך אמרה, טוב, אני אשחט אותם. אמר לה, אם את שוחטת, אמר לה אהרון, תראו כמה זה יפה, איזה שימוש חכם במצוות שקיימות בארץ ישראל. אמר לה, אם את שוחטת אותם, אמר לה אהרון, תני לי הזרוע והלחיים והקיבה, זה החלק שצריך להפריש לכהן. זה כתוב כך בפירוש, זה אחד מהמצוות. אחר כך אומר ככה, היא אמרה לעצמה, טוב, מאחר וכל זה, אני כל פעם צריכה לתת את כל מה שיש לי לאחרים, אמרה, אני אעשה את זה חרם. בא אלי אהרון הכהן הגדול ואמר לה, ככה מספר קורח לכל האנשים שיושבים שם, ואמר לה, כל חרם בישראל לך יהיה, לכהן יהיה. אם החלט לעשות מזה חרם, זה צריך להיות לכהן. אמר להם קורח, אתם יודעים מה קרה לאותה אישה מסכנה? היא ושתי הבנות שלה גבעו ברעב ומתו. עכשיו תגידו לי, יש יכול להיות אמת בסיפור הזה? לא. הרי לא יכול להיות, הם היו כולם במדבר, הקדוש ברוך הוא הביא להם תמן ואת הסלב, הביא להם בעירה של מרים, לא היה אף אחד, אבל הוא השתמש במצוות ונתן להם לפתח את הדמיון שלהם של מה שיכול לקרות כאילו בארץ ישראל. תקשיבו טוב, אין בזה אמת. ואז בא לפני משה רבינו עם כולם, וכולם לבושים, אשתו הכינה לכולם תליתות כחולות. כולם באו ושאל אותו, תגיד, תלית כחולה מוציאה אותנו שעדיין צריך בכל ציצית, בכל אחד מארבע כנפות, תיל תחלת, חוט תחלת. אמר לו, לא, היא לא מוציאה, עדיין צריך בכל אחת מארבע קצוות תיל תחלת. אמר לו, ותלית כשכולה כחולה? לא מוציאה, לעג לו לפני כולם. אמר לו, ותאמר לי, מזוזה, הוא אומר, בית מלא ספרי קודש, בית שיש בו ספר תורה, הוא אמר לו. צריך מזוזה? אמר לו, ודאי צריך מזוזה. אמר לו, אמר קורח למשה רבנו, ואיך יצטרך מזוזה שיש בה רק שתי פרשיות, שמע ישראל והיה עם שמוע, שתי פרשיות נמצאים בתוך המזוזה בסך הכל, וספר תורה שלם שיש בו, כן, שיש בו את כל הפרשיות, יכול להיות שהוא גם שהוא צריך עדיין מזוזה? ברור שהמזוזה, הקדוש ברוך הוא אמר על הדלת, זה לא קשור לכמה ספרי תורה יש בתוך הבית, זה שמירה על הדלת, שדאי שומר דלתות ישראל. לכן מה שעשה קורח בעצם גרם למחלוקת. איך הוא גרם? בצורה רציונלית, כאילו, שפנה לשכל של האנשים, כי תסתכלו, האנשים שהצטרפו לה, ואנשים מאוד חכמים. ואנחנו רואים, אני רוצה לומר לכם, אם תסתכלו, מי הצטרף אליו? אם אנחנו נסתכל איך זה היה בנוי, תסתכלו, למה זה מאוד חשוב? אנחנו לומדים מזה מוסר. אני הכנתי לכם איך ישבו בני ישראל מסביב למשכן. אמרתי לכם שקודם היה המשכן, כאן היה המשכן, זה המשכן. מסביב לו היה מחנה לוויה של הלוויים. הלוויים ישבו ככה, כאן מררי, כאן קהת בדרום, ועכשיו כאן ישב משה ואהרון, זה בצד מזרח, זה מזרח. וכאן בצד הזה ישבו גרשון. מי היו שכנים של קהת? תסתכלו, ראובן, שמעון וגד. תסתכלו, מי השכנים של משה ואהרון? היה יהודה, יששכר וזבולון. אז אני רוצה להראות לכם, תסתכלו, מי השכנים של קהת שהצטרפו אליו? ראובן. אז זה אומר המדרש, אוי לרשע ואוי לשכנו, שלא נדע משכן רע, מחבר רע, מפגע רע, אוי לרשע ואוי לשכנו, תסתכלו טוב כאן, זה אוי לרשע ואוי לשכנו, מי יצטרף אליו במחלוקת? תסתכלו, אני רוצה לומר לכם, אם אתם רוצות לרשום את הכל, אז אפרים, מנשה ובנימין היו כאן, אפרים, מנשה ובנימין, וכאן היו היתר, היו דן אשר ונפתלי, דן אשר ונפתלי.
אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה היה מחנה ישראל. כתוב כאן על משה ואהרון, כתוב טוב לצדיק וטוב לשכנו. ועל כאן, על מי שהיה שכן של קהת, ותדעו לכם, קהת היה שבט הכי מוקדם, הקהת קיבל, שתדעו לכם, לשאת את ארון הקודש, את המנורה, את כל הדברים הכי חשובים במשכן, קודש הקודשים. הם הרימו, בני קהת, תדעו לכם שבני מררי הרימו את כל חלקי העץ, כל חלקי העץ, אתם יודעים, כל הקרשים של המשכן, וכל הווילונות, כאילו כל הווילונות וכל הבדים של המשכן, גרשון הרימו אותם, כל הווילונות, אבל כל הדברי קדושה המהותיים, זאת אומרת, ארון הקודש, ארון הברית, המנורה, הלחם הפנים, המקום של... כל הדברים האלה הרימו כהה. תארו לכם איזה מעמד הם קיבלו. וכורח היה בין אלה שמחזיקים את ארון הקודש. וואו. ועדיין תסתכלו מה קרה כאן. ונשאלת השאלה, אחרי שאנחנו רואים את זה, כן, רוצית לשאול משהו? ראובן, שמעון, וגד, כן. ואלה הצטרפו, ראובן הצטרף לכהת, למחלוקת. ואם היחס וחלה נותן לזה להמשיך, עוד הם מצטרפים עוד ומחתים את הרבים. זה לא נגמר בזה. ואני רוצה לומר לכם, נשים, אנחנו רק התחלנו עוד את כל הסיפור. אז אני רוצה להראות לכם, אוי לרשע ואוי לשכנו. ממש צריך להיזהר משכן רע, מחבר רע, מפגע רע. צריך להימנע מלשמוע לשון הרע שלא נדע מצורות. ממש להימנע בכל לשון של בקשה. אני רוצה לומר לכם, כתוב בפלא יועץ על הגלגול, כתוב כך, אמונת... כן, איפה שאת יושבת מדברים לשון הרע? תעשי ככה, תלכי עיוורת, תרשת, ואז לא תראי לה בשביל. איך יש תולכת על מה? מספרים על החפץ חיים, מספרים על החפץ חיים, מספרים על החפץ חיים, שכשהיה מבוגר, זכותו תגן עלינו, היה לו בעיות של שמיעה כבר. והחסידים שלו אמרו לו, בוא, אתה תעבור ניתוח ואתה תוכל לשמוע טוב. אמר להם, אוי ואבוי, כל החיים שלי הקפדתי לא לשמוע לשון הרע, כתבתי ספרים נגד לשון הרע. ועכשיו שהקדוש ברוך הוא מזכה אותי שאני לא אוכל לשמוע לשון הרע, אתם רוצים לשפר את השמיעה שלי? אמר, ברוך השם, תודה לאל. אז אתם רואים, זה עלייה בקוץ, ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תראו, כתוב ככה, אמונת הגלגול היא תעוררת האדם הרוצה ליתן לב ליראה את השם, יראת העונש כי ייתן ליבו, כי רבים מכאובים לרשע, הוא מר מאוד ממוות ומכל חבלי גהינום, הוא ראת הגלגול שתתגלגל נפשו בדומם, צומח, חי, מדבר, ומראה אל רעה יוצא בגלגולים ממינים שונים, כמבואר בספרי המקובלים, בספר של שער, אני אביא אותו עוד הפעם, שער הגלגולים של הארי ז"ל, ואפילו על עבירות שנראים קלות ודשו בהן ברבים, כמו שאת אמרת, כגון המדבר לשון הרע. זה נראה כאילו כלום, כי אנחנו, מה, אנחנו לא משלמים על זה כסף, על כל מילה שאנחנו מוציאים, על כל עוד שאנחנו מוציאים. נראה לנו כאילו כלום. כתוב שמתגלגל בכלב נובח. וכתוב בסימנך, ויקרא לה נובח. מה זה לה? ראשי תיבות לשון הרע. לכן מתגלגל, לא רק זה, קירות ביתך מעידין אליך, מתגלגל גם בדומם, בחומרה של משהו. אז תתארו לכם מה זה. כתוב כך, כתוב תסמר שערת אנוש ויחיש מפלט לו בעודו בחיים. תקשיבו נשים יקרות, זה מאוד חשוב. כתוב תסמר שערת אנוש, נכון, שערת אנוש ויחיש מפלט לו בעודו בחיים, בעודו בחיים חיותו, עד אשר לא תחשך השמש ולא יועיל חרתו. זאת אומרת שברגע שיצא הנשמה מתוך הגוף, שום חרתה לא מועילה יותר, אי אפשר לתקן את מה שעשינו, נגמר. מי שיכול זה הצאצאים של אותו בן אדם, המשפחה שלו עוד יכולה לזכות אותו, אבל אם לא, חלילה וחס, הם לא מזכים אותו, אין שום, הוא לא יכול לעשות כלום יותר. כתוב ככה, כי אז נפשו תחיל תזעק בחבליה, כי מר לה לנפש שיותה בגלגול דומם, צומח ובדהמה, וחיות ועופות ודגים תורים וגם לא תורים, וכל רמש האדמה, בג'וקים אפילו. אתם לא מבינים מה המשמעות של הגלגול. אם היינו רואים את הנפש, תסתכלו, אנחנו אומרים, תדעו לכם שאפילו הדומם, אנחנו רואים את הדומם ואנחנו אומרים שאין בו חיות, נכון?
נשים יקרות, אנחנו רואים את הדומם, אנחנו אומרים שאין בדומם חיות, נכון? אין לכאורה חיות, אבל בדומם גם יש חיות. איזה חיות יש בה? כמידת הנפש, אומרת הקבלה, כמידת הנפש שיש בה. מה זאת אומרת? דומם, יש תזוזה בדומם, אנחנו רואים על פניו אין תזוזה, נכון? אבל יש. בתוך האטומים, בתוך האטומים יש תזוזה של ויברציות. אתם תראו שהמדע אומר שיש ויברציות בפנים. מה זה? זאת אומרת שהוא זז ככה. תסתכלו. יתרה על כן, מעל כל חומר יש שיווי משקל של עדים, של מים. תראו, מעל כל חומר יש שיווי, לא משנה אם זה חי, צומח, דומם, לא משנה, מעל כל חומר שיווי משקל של עדים. אתם תראו, תיקחו כוס, תשימו, תשימו מעליה מים, תשימו משהו מלמעלה, או תשימו במשהו אחר, אתם תראו שיהיו טיפות של עדים. מעל כל... זאת אומרת שהקבלה אומרת, וגם ספר היצירה, שיש חיות כמידת הנפש שיש בפנים. העניין הוא שאנחנו לא רואים, אבל מי כן רואה? לדוגמה, אריזל כן ראה. הוא ראה את הנפש שנמצאת בתוך החיות. בא אליו יום אחד, מספר המדרש, שביום שישי הגיע אליו עז, דפק על הדלת כשהוא לא מלמד. דפק על הדלת של ביתו, והוא פתחו את הדלת, ראו עז שם. והתחילה עז לדבר עם הארי זל, זכותו תגן עלינו. ואומר המדרש שהארי זל, שהבין כל מילה שהיא אמרה, אמר מיד התלמידים שהולכת לשחוט אותה ולכוון בכוונות מסוימות על מנת שהנפש שמגולגלת בפנים תעשה את התיקון ותגיע לגן עדן. תתארו לכם מה זה. עכשיו, תפוח שאנחנו אוכלים, או כל דבר שאנחנו אוכלים, אם אנחנו לא מברכים, אתה שתבינו את המשמעות. אנחנו לא, יש, בפנים מגולגל, אתם לא לחינם לוקחות את היד ובוחרות דווקא את ההוגיה הזאת. ולא הוגיעה אחרת. למה? כי מהקדוש ברוך הוא אתם צריכים לעשות תיקון לנפש שנמצאת בתוך זה. איך אתם עושים תיקון בברכה שאתם נותנים? אם לא נתתם ברכה, אותם אבונות של אותה נפש נכנסים, אתם אוכלים וזה מזדווג איתכם בתוך הדם. זה בתוך הדם חוזר. מה זה הדם? זה הנפש. איפה נמצאת הנפש של האדם? בתוך הדם שלו. הרוח נמצאת בתוך הלב והנשמה כאן במוח. עכשיו, מה קורה? כשאנחנו אכלנו, זה מתערבב לנו עם הדם בנפש שלנו. ואז אנחנו מועדים לפורענות על אותם עבירות שהיא עשתה. כי אנחנו הרבבנו את זה. אנחנו מועדים כשאנחנו לא יודעים, זה כמו תינוקות שנשבו. אבל אנחנו באנו בשביל לדעת, לפתוח את עיני הרוח. לכן אומר הארי זל, חובה לברך ממש, ואם לא שכחתם, תגידו ברכה אחרונה. הקדוש בא, אתם חייבים להשתדל להזכיר, וכשאדם רוצה, הקדוש אומר, תלכו לחודה של מחד, ואני פותח לכם שערים שסוצים ומרכבות עוברים דרכם. אנחנו צריכים לרצות לעשות את התיקון לעצמנו. לכן הוא אומר ככה, תסתכלו, תחיל תזעק בחבלי הנפש, כי מר לה לנפש שיותה בגלגול, בדומם, צומח ובהמה וכו'. ואף על פי כשהוא בגלגול בן אדם, אינו זוכר מהגלגול הקודם. מה הבעיה בבן אדם? אנחנו לא זוכרים מה היינו ומה עברנו. ואז אנחנו גם לא יודעים, היום בגלגול, פעם בגלגול, בדורות הקודמים, ידעו מה צריך לתקן. היום אנחנו לא יודעים. אז על זה אומר הגרה, הגאון מבין לזכותו תגן עלינו, בן אדם יתקן, הוא רואה מה הכי קשה לו. הוא רוצה לעשות מצווה והוא רואה שקשה לו, לדוגמה כיסוי ראש. בן אדם רוצה ללכת קיצור, או ללכת בצניעות, או לעשות איזה משהו של מצווה, והוא רוצה לעשות והוא רואה שזה מאוד קשה לו, זה מה שצריך לתקן בעולם הזה. ואם הוא לא יודע, ולא הגיע להבנה ותובנה מה הוא צריך לתקן בעולם הזה, שיתקן, אומר ככה, מהקצה הציפורן עד קצה השערה, למעלה הכל. הכל, כי הוא לא יודע למה הוא בא ולאן הוא הולך. וכתוב ככה, וכשהוא בדומם צומח חי, זוכר, מה זאת אומרת חי? חי בעל חיים. זוכר ראשיתו שהיה שר וגדול, ואחריתו היה נבל ונפשו עליו תאבל. הוא זוכר אבל לא יכול לעשות כלום. הוא תלוי בנו, שאנחנו נעשה לו את התיקון בבני אדם. כי אנחנו יכולים לעשות את התיקון בעולם הזה. לנו יש את הכישרון, איך קיבלנו כושר? דרך הפה אנחנו קיבלנו. להעלות את העולם הפיזי לעולם רוחני. אז לנו יש את הזכויות האלה. אני כבר אסביר לכם למה אני חוזרת לגלגול. ואנחנו רואים, כתוב כאן עוד דבר נוסף, דרך אגב תדעו לכם, שאומר הזוהר הקדוש, בפרשת בראשית דף למד ב', שמי שמת בלא בנים בר מינן כתוב, ונתייבמה אשתו, אתם יודעים מה זה יבום, שכמו שהיה לדוגמה ביהודה ותמר, שיהודה, תמר קלתו מת בעלה, ואז הביא לה את הבן השני שלו יהודה, ואחר כך אמר לה שתחכה שעד שקטן יגדל, ואז הוא יביא לה את זה, נקרא יבום, ולא היו לילדים. הבכור אשר תלד הוא בעצמו נפש הנפטר בלא בנים, הוא הנפש שלו זה בתוך הבכור שנולד לה. זה הגלגול. תדעו לכם, עד כדי כך, בגלל זה זו חובה לעשות יבום, כי אז חוזר, יש לו זכות להתגלגל ולהציל את עצמו.
בלא בנים שנעשה לו אחיו, אביו, תסתכלו טוב, האח שלו, שהוא כאילו היה, נגיד זה היה בחור, אז האח שלו השני הופך להיות אבא שלו, ואשתו אמו, וראוי לאביו ויודעיו ומכיריו של הנפטר להגיד לו חסרונותיו. אומר הזוהר הקדוש שאם עשו יבום, חשוב שכל בני משפחה יודעים שזה, זה חזר, האח חזר. אז הם יודעים שהוא חזר, שיגידו לו מה היו החסרונות שלו בגלגול הקודם, לפני שהוא מתשעה בחיים, בכדי שעשת את התיקון בעולם הזה. עד כדי כך. כי תדעו לכם, אומר מנחת יהודה, זכותו תגן עלינו, כתוב בספר שלו, זה ספר מאוד קשה לקריאה. ואני רוצה לתת לכם רק דבר קטן, שהוא היה, שלא נדע מצאות, כשהיה דיבוק בבן אדם, מה קורה לפעמים, אתם יודעים, לנשמות אין מנוחה. ולפני שהם עוברים לגיהנום, הם עוברים ארבעה גלגולים, וגם את כף הקלע, יש כף הקלע וארבעה גלגולים, וזה יסורים שאי אפשר לתת במילים, עדיף להתייסר בעולם הזה, מאשר חלילה וחס בעולם הבא. כי זה לא פה ולא שם, לפני שמגיעים, גיהנום זה כבר חמישה כוכבים, וזה יודבת חודשים, אבל לא פה ולא שם, עוד לפני שמגיעים לשם. ואז מתייסרת הנפש מאוד, ואיך היא מתייסרת? אז לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה קטנה. סיפרה שם אחת הנפשות שנכנסה דרך, מספר שם הרב יהודה, שנכנסה דרך הקצה הציפורן של הרגל לאותה ילדה. והיא נכנסה פנימה בדיבוק לאותה אישה, והיא מספרת שהיא הייתה, למה היא הצליחה לברוח? אני לא מדבר על זה כי זה קשור לשיר השירים גם. היא הצליחה לברוח, בשבת יש לרשעים בגיהנום יש מנוחה. בשבת הם נחים. כן. ואז יש להם, אחרי שבת, היא ברחה כאילו. והיא מספרת, היא רוצה שיעזרו לה לעשות את התיקון, והיא מספרת לרבי יהודה, זכותו תגן עלינו, היא מספרת את הסיפור הזה. שהיא נידונה על מעשה אחד שהיא עשתה, במשך 100 שנה, כל יום, 100 מלכות. עכשיו, לא רק 100 מלכות, אלא גם להישרף בעצים. והנפש הזאת צריכה ללכת, כאילו בעולם לא פיזי, לא הפיזי הגשמי פה, לקרות לעצמה עצים, ובעצים האלה באים מהלכי חבלה. ככה כל חטא וחטא שאנחנו עושים, שלא יהיה לכם דבר קל בראש, שלא נדע מצרות. כל חטא וחטא אנחנו נאנשים עליו. זה לא עובר לסדר היום, מידה כנגד מידה, מאחר ואנחנו, כולנו באנו בייחוד עם ישראל, אנחנו באנו ממקום מאוד גבוה, תחת כיסא הכבוד, אנחנו גוף אחד, נשמה אחת כולנו. אנחנו נכון מחולקים פה לאיריס, כל אחת מאיתנו, שכחתי את השמות, דניס, ריקי, כולם, כל אחד ואחד מרגו, כולם מחולקים לשמות אחרים, אבל לא, אנחנו כולנו קשורים לנשמה אחת. כולנו חלק אחד, מתחת כיסא הכבוד, המקום הכי גבוה שאפשר לצאת ממנו. בכדי לחזור לשם, אנחנו צריכים להיות ממורקים, הנשמה צריכה להיות ממורקת. לדוגמה, אמרתי לכם, אדם שמדבר לשון הרע, הנשמה, היום אנחנו לא רואים את זה, הנפש, אנחנו לא רואים אותה. הפעם הצרת הייתה מגיעה לגוף, כי אנשים היו מאוד צדיקים. אז הגוף לא יכל להכיל את האבונות שאדם עשה, זה יצא החוצה, פרץ החוצה. היום, שלא נדע מצרות, הגוף מרחיל את הכל בגלל שאנחנו מלאים. שלא נדע, אנחנו, ואני מקווה שלא נהיה, והקדוש ברוך הוא ימחה לנו. יש חיסונים. אז היום אנחנו, בגלל ש... אז מה קורה? על הנפש יש את הצרת. עכשיו הצרת הזאת היא כמו זפת, וצריך להוציא אותה מתוך, ממש להוציא אותה. תדעו לכם למה הנשמה מחכה פה אחרי שאדם מת, ורצה בחזרה לגוף כל הזמן, וכל ראש חודש היא נמצאת שם, וכל שבת היא... למה? כי פתאום מבינה שהיא לא יכולה לתקן, והיא מבינה איזה טעות היא עשתה, והיא עומדת לקבל ריבית דריבית. איפה יש גוף? כבר הגוף הלך. הגוף בתוך האדמה. אבל... נחי יומיים הולך הגוף. אבל מאחר... תולעים אוכלים את הגוף, מה זה? לא מיידית. אני רוצה לומר לכם למה היא חוזרת, כי היא מבינה את הטעות שלה, והיא מבינה שרק פה היא יכולה לתקן, אבל היא כבר לא יכולה לתקן. ולכן היא נשארת קרוב לגוף אחרי שהיא יוצאת מהגוף. כי היא מבינה את המשמעות, ואין מה לתקן, היא מתייסרת, אבל כבר אין מה לתקן, אין מה לעשות. אז מספרת אותה נפש, שהייתה חוטבת את העצים, ומהלכי חבלה נמצאים איתה שלא נדע מצרכות. החוק מעל כולנו, שקדוש ברוך הוא נמחה לנו על כל העוונות שלנו. ויביא משיח צאתנו ממרא ממנו, אמן מיליארנה וזכו לטוב. אמן. ויום אחד לא החליטה... לא לעשות עבודות, אז לא צריך למחול על עבודות. לא לעשות אותם, זה עצמו. אבל זה טוב בעצם של הבן אדם. והיא הייתה, החליטה יום אחד שהיא תיקח קצת פחות עצים לשרוף את עצמה. ולקחה קצת פחות עצים, ואין כזה דבר שלא יודעים מה היא עשתה ולא היא עשתה. היא מספרת שהיא הגיעה והניחה את כל העצים שהיא סחבה, זה הכל רוחני, זה לא בשמיות, אבל סחבה את כל העצים והכריחו אותה לקחת בחזרה את כל העצים, בחזרה למקום שמנה היא חטבה, בשביל להוציא את מה שחסר, והיא אומרת מאז היא לא איזה. וכל יום 100 מלכות, רק
תדעו לכם, רק על חטא אחד שהיא עשתה אותה נשמה, אותה נפש, לא נשמה, אותה נפש, זה חלק של הנשמה. אז אני רוצה לומר לך, נשים יקרות, אם היינו מבינים את המשמעות, היינו מאוד נזרים. ומאחר ובאמת, בצורה אובייקטיבית מאוד קשה בעולם הזה, זה באמת מאוד קשה, בצורה אובייקטיבית מאוד קשה בעולם הזה, אז אנחנו צריכים להשתדל, והקדוש ברוך הוא יפתח לנו את השערים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני אמשיך רגע. אנחנו רואים כוח מלשון קרחה, אבל אני רוצה לתת לכם עכשיו מה הגלגולים של כוח. איך אני מגיעה פה דווקא לגלגולים? אנחנו רק עוד בהתחלה, אבל אנחנו נגיע למה שאני רוצה. תראו, תראו מה אני רוצה להראות לכם. אתם יודעים מי היה משה רבינו? אמרתי לכם שמשה רבינו היה בן דודו של קרח, נכון? נכון. תסתכלו, נשים יקרות. משה היה גלגול גם של הבל. אנחנו רואים משה זה משה, הוא גלגול שלו עצמו, שבהבל, שלושה גלגולים היו למשה רבינו. משה, אחר כך שת, הבן של האדם הראשון, שנולד אחרי 130 שנה, הבן של האדם הראשון, ואחר כך הבל. משה היה תיקון של הבל. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אתם תראו, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כתוב כך, אתם זוכרים שקין, הבל של בן. הבל, הבל זה של האדם הראשון, אחר כך היה שת ואחר כך בא משה, כן? אז בואו נמשיך. אתם זוכרים שאחרי שקין קם על הבל, תראו, סך הכל שני אחים, ושניהם עוד אחים בעולם, רק שניהם, וכבר הקינה התחילה משם. תסתכלו, הקינה התחילה משם וקין קם על הבל בהרגו, נכון? אנחנו יודעים שהרג אותו. מה אמר על זה הקדוש ברוך הוא? כתוב ככה, כי שבעתיים יוקם קין. כתוב כי שבעתיים יוקם קין. נכון? מי שיהרוג אותה יוקם שבעתיים. תסתכלו. מה זה יוקם? יוקם, אני ארשום לכם ככה. יוד עבור יתרו, קוף עבור קורח, ומם עבור המצרי. תדעו לכם, נשים יקרות, קין התגלגל בשלוש חלקים הנשמה שלו. אמרת לכם שיש חמישה חלקים לנשמה, נכון? יש יחידה חיה, נשמה, רוח ונפש. אז תסתכלו, הנפש התגלגלה במצרי, הנפש של קין, בשביל לעשות תיקון לנפש. תסתכלו כמה זה יפה. אנחנו מסתכלים, הרוח של קין התגלגלה בקורח, והנשמה שלו התגלגלה ביתרו של קין. עכשיו אני רוצה לתת לכם הסבר, תראו מה זה גלגולים. אתם תגידו, מי שמסתכל בבראשית אומר, רגע, אבל זה לא פייר, קין הרג את הבל, אז למה הוא לא קיבל מיטה משונה, קיבל מה שמגיע לו כאילו אז, בגלל זאת נתן לו עוד אפשרות לחיות הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא, כתוב עליו בפירוש של הקדוש ברוך הוא כך, איפה זה, אני כתבתי את זה, אנחנו יודעים שכולו אמת וכל מה ש... אבל יש, נתתי ציטוט, ותראו עכשיו, דווקא עכשיו זה יברח לי עם העיניים. רק שנייה. זה קורה. כן. טוב, עוד שנייה, אני אמצא את זה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שאנחנו יודעים, הצור תמים פועלו ככל דרכה באמת. אז שואל המדרש, עם כל דרכה ומת, איך אנחנו רואים שיש דין בדיין לעולם? הצור תמים פועלו וכל דרכה ומשפט, כל דרכה ומת, איך יכול להיות? אז איפה, איפה המשפט? אומר לנו הארי, זה הזכותו תגן אלינו, המשפט קיים בתוך הגלגולים. איך קין נפרה, איך הבל נפרה מקין? קין קם על הבל. והבל נפרה מקין. איך הוא נפרה בגלגולים? קין עבר שלושה גלגולים. עבר גלגול אחד במצרי. תסתכלו, מה עשה המצרי? הלך ביקה את היהודי, נכון? מה עשה הבל שהוא משה רבינו, שזה גלגול של משה רבינו? משה רבינו גלגול של הבל. מה עשה משה רבינו? קם והרג את המצרי. פיזית הרג אותו. בעולם הזה, תסתכלו, בשם השם המפורש. זאת אומרת שהוא עשה תיקון על הרצח, נכון? תסתכלו, הוא החזיר לו, זה תיקון על הרצח.
עכשיו אנחנו ממשיכים. המשה הרג את את המצרים במצרים על ידי שם השם הרג אותו. זאת אומרת שהרג אותו פיזית בעולם הזה. מה עשה קין להבל? אומר על זה בראשית רבה, תסתכלו, שתאומה יתרה, בראשית רבה כתוב שתאומה יתרה נולדה עם הבל, ועליה התקוטטו קין והבל, כל אחד רצה לקחתה לו לאישה, ומתוך כך קם קין על הבל אחיו והרגו. אז בואו נסתכל, אנחנו הולכים לכאן, אנחנו אומרים, טוב, אז מה היה התיקון של קורח? תסתכלו, מה היה התיקון של קורח? קורח מה עשה? הוא קינה במי? במשה רבינו ובאהרון, נכון? הוא קינה בהם? כן. מה עשה לו משה רבינו? דאג שהקדוש ברוך הוא יהרגו, נכון? פצתה אדמה את פיה ובלעה אותם, נכון? עכשיו תסתכלו, מה זה קורח? תראו, קורח בראשי תיבות, אנחנו מסתכלים. קוף זה הקנאה, ריש זה רוממות, וחטא זה חמדנות. אתם זוכרים מה הטיפה שמלאך המוות שנמצאת בחרב שלו? אמרתי לכם, אנחנו עושים אותה. הטיפה הזאת מורכבת משלוש טיפות. היא מורכבת מקנאה, הקנאה, הכבוד, הקנאה, הכבוד והתאווה, זה כנגד כבוד, רוממות זה כבוד. וחמדנות זה תאווה. הקנאה, הכבוד והתאווה מוציאים את האדם מן העולם. מן העולם. וזאת הטיפה שנוצרת. כולם יוצאים מדעת. אני רוצה לומר לכם ש... כן, כי שלמה המלך אומר שכשאדם מקנה זה אש שאין עליה שליטה. הוא לא יכול לשלוט עליה כבר. זה נורא. עכשיו, קנאה יכולה להיות כל דבר, הוא חיובי ושלילי. קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל קנאה בכדי להוריד בן אדם בגלל שהוא יודע משהו שהוא רוצה קנאה בשביל מתוך קנאה במה שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם אלוהים ישמור. אני רוצה לומר לכם, תראו, הקנאה, הכבוד והתאווה מוציאים את האדם מן העולם. לקורח היה בדיוק, אפילו בשם שלו זה קיים. כבר אמרתי לכם שהקשת באה לרמז לנו שאנחנו צריכים לשים לב למידות האלה כל הזמן. אם בן אדם רואה במקרה פיצול של אור והוא רואה קשת לפניו, שיזכור שזה כנגד הקנאה, הכבוד והתאווה, שצריך לזכור את זה על מנת שיוכל לעשות תיקון לעצמו. מה זה רוצה... קשת? קשת, הנה, הקשת שהראה הקדוש ברוך הוא, זה כנגד, זה קנאה, השין זה שנאה, שזה כנגד כבוד, והתאווה. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אתם רואים נשים יקרות? זאת אומרת שהוא קנאה בדיוק כמו שקין קנאה בהבל, קנאה בקורבן שהוא הקריב, קנאה בתאומה היתרה שהיה לו, מהקנאה קם ורצח אותו. תראו מה עושים בתוך קנאה, אין רציונל בקנאה, אין שום חשיבה הגיונית בקנאה. אדם לא רואה כבר כלום, כי היצר הרע תפס לו חייל, חייל טוב, הוא יכול לטפל בו בעולם הבא. לכן יש לו במי לטפל, אז הוא תופס עצמו חיילים. אז תסתכלו, לכן אנחנו רואים שמה נגרם, לא פצתה, למה פצתה אדמה את פיה? קודם כל, מידה כנגד מידה. פצה הקורח את פיו, פצתה אדמה את פיה. אתם תגידו, אתם תראו אותם, אנחנו נגיע לזה עוד מעט, שמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא שאם לא קיימת בריאה כזאת שיברה אותה, אז אתם תגידו, אבל משה רבינו ידע את כל התורה. איך ייתכן שהוא לא ידע? הרי במסכת אבות כתוב כך, איפה אבות? אני רוצה לומר לכם, תראו, כתוב במסכת אבות בפרק חמישי, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. נכון. ואלו הן, זה בבראשית, לפני שבת נבראו, ואלו הן פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, הקשת והמן והמטה, והשמיר, הכתב והמכתב והלוחות. עכשיו אני רוצה לומר לכם, אם כתוב כאן פי הארץ, זה הדבר הראשון שכתוב כאן, וכי משה רבנו לא ידע? שהקדוש, תראו מה אומר משה רבינו. מה זה פי הארץ? הפה של הארץ שתיפתח בשביל לבלוע את קורח ועדתו. כבר ברור את זה בערב שבת. בערב שבת, בערב שבת כבר נברא. אני רוצה לומר לכם, תסתכלו. כתוב כך, רק שנייה, כתוב כך. ואם, אומר משה רבינו, ואם בריאה יברא השם ופצתה אדמה את פיה, ואם בריאה יברא השם, וכי לא ידע משה רבינו שהקדוש ברוך הוא ברא את פי הארץ, בערב שבת, כבר בבראשית, נכון? משה רבן יודע את כל התורה, איך ייתכן שבמסכת אבות כתוב את זה בפירוש ובמשנה, ולעומת זאת פה אנחנו רואים שמשה רבן הוא אומר, ואם בריאה יברא השם, ופצתה אדמה את פיה ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה, וידעתם, כתוב כאן, כי נעצו אנשים אל את השם. אז אני רוצה לומר לכם, תסתכלו, מה עוד כתוב בעשרת הדברים שנבראו בערב שבת? כתוב ככה,
הכתב המכתב והלוחות, ויש אומרים אפילו הכתב, תראו, ויש אומרים אף המזיקין וקבורתו של משה רבינו. ואני רוצה לומר לכם שמאחר ולא נודע מקום קבורתו של משה רבינו, לא רצה הקדוש ברוך הוא שיוודע לו שכבר נוצרה פי הארץ. לכן הסתיר את זה ממנו, כי בערב שבת בין השמשות גם הקבר של המקום, המיקום של המקום שבו ייקבר משה רבינו גם נקבע כבר. לכן לא רצה הקדוש ברוך הוא לידע את משה רבינו, ולא אמר לו, וזה נסתר ממנו. לכן הוא אומר כאן, אם בריאה, זאת אומרת אם הוא ברא אותה או אם לא ברא אותה, הוא לא יודע אם ברא אותה מאחר ונסתר ממנו, כי בערב בין השמשות, בערב שבת, גם הקבר של משה רבינו נברא על פי המשנה. מה קורה בין השמשות? זה לפני שנכנסת השבת. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נמשיך, תסתכלו, דבר נוסף. אז אמרתי לכם שאנחנו רואים שתוקנה הרוח, תוקנה הרוח של קין, ואז הנשמה של קין, איך תיקן אותה יתרו? אתם זוכרים, אני חותנך כתוב, אומר, אני אמרתי לכם, אני חותנך, אני חותנך כתוב, חותנך יתרו, נכון? כתוב ככה, בא אליך. אתם זוכרים שיתרו בא אל משה רבינו כשעמדו לקבל תורה בסיני, אתם זוכרים? כן. ואז אמרתם, למה הוא אומר אני חותנך? מה, הוא לא יודע שהוא החותן שלו? הרי זה מובן מאליו. אבל אם תסתכלו בראשי התיבות, הוא אומר לו, אני אחיך. באתי להביא לך את ציפורה, ציפורה היא הגלגול של התאומה היתרה של הבל, שבגללה קין הרג את הבל. אז מה עשה יתרו? הוא יתרו הוא מלשון יתר, הוא מלשון יתר, תסתכלו. זאת אומרת הוא הביא לו את התאומה היתרה של הבל, כי ציפורה היא התאומה היתרה של הבל, שבגללה רצח קין את הבל. כן. תסתכלו כמה זה יפה. אז אנחנו רואים עכשיו מה עשה יתרו, הוא ייתר, מלשון ייתר, הוא הביא את הבת שלו, ציפורה, להינשא למשה רבינו, וכך השלימו את התיקון של הבל וקין. אתם רואים איך נשלם התיקון? וכל זה מכתבי האריזל. תראו איך נשלם התיקון של קין. אז תבינו שיש דין ודיין לעולם. כל דבר. כל דבר אנחנו מדודים וכל דבר אנחנו משלמים. אם זה לטוב ואם זה לא כל כך טוב. כל דבר. אנחנו מחוברים ואנחנו כולנו מחוברים. כולנו ערבים זה לזה. אני רוצה לדעת למי מחוברת. אמרת לכם שהיום בדורות האלה אנחנו קשה לנו... קשה לנו לדעת למי אנחנו מחוברים. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, שאלתי אתכם מדוע דווקא כאן ביקש משה רבינו שממש הקדוש ברוך הוא יהרוג. יש לי עוד הרבה לתת ואני אשדל לתת כמה שאני יכולה. למה ביקש להרוג, ויש לי כמה דברים אני חייבת לתת לכם אותם, להרוג את העדה הזאת. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, את קורח ועדתו לפתוח, שהאדמה תפתח בדרך לא דרך, ותדעו לכם שעד עכשיו לא משנה במה חטאו בעגל, עמד והתפלל בשבילם, חטאו במתעוננים, אתם זוכרים בשר שרצו טעם של דגים, עמד והתפלל בשבילם וקיבלו סלב, חטאו במרגלים, גם אז עמד והתפלל בשבילם. עכשיו במקרה הזה כתוב וישמע משה ויפול על פניו, והוא נופל על פניו, והוא כבר, למה? כי למשל למה הדבר דומה לבן מלך שהיה לו מורה שכל פעם היה שורח באביו, כל פעם היה עושה דברים לא טובים כלפי אביו, שלוש פעמים היה הולך וחוזר המחנך, המורה, בקש מאבא, מהמלך שיסלח לו. בפעם הרביעית כבר לא היה לו פנים ללכת למלך, מה הוא כבר יגיד למלך? פעם ראשונה אולי, פעם שנייה מקרה, אמרת חמד מקרה, הכל זה רק מהשם, פעם שלישית, אבל פעם רביעית כבר אז הבין משה רבינו שזה כבר לא סתם חטאים, אלא שזה מה באמת מייצרה. כי בפעם הראשונה בחטא העגל אמר, אולי רצו לעמוד להם מנהיג. זה בחטא העגל. אמר, אולי בתמימות, הם לא ידעו מה לעשות, הם רק יצאו להם עם של עבדים, רצו להעמיד להם מנהיג. בפעם השנייה במתעוננים אמרו, אולי לכבוד שבת רצו לאכול בשר מיוחד, שיוכלו לענג את השבת, לכבוד שבת. בפעם השלישית במחלוקת קורח, אמר, מה הוא יעשה, אמר, לא במחלוקת קורח, במרגלים, אמר, כנראה רצו להיכנס במרגלים לארץ ישראל ולקיים מצוות של ארץ ישראל. לכן אולי מעדו בזה. אבל בפעם הרביעית כבר לא היה שום דבר, ראה שזה עניין של קנאה מתוך גאווה ומתוך זה שרוצים לתפוס את מקומו. אבל אני אגיד לכם, קורח באמת לא היה לו עניין של גאווה באמת. זה הכל עוד פעם היצר הרע לפני התיקון הסופי.
אוקיי, זו האישה, אני רוצה לומר לכם, כתוב כך. זה נכון, אני רוצה לומר לכם. כתוב חוכמת נשים בנתה ביתה. תקשיבו, אם אנחנו כבר מדברים, כתוב במשלי, במשלי פרק י' כתוב, בפסוק א' כתוב חוכמת בנים, חוכמת נשים בנתה ביתה. מי זאת חוכמת נשים בנתה ביתה? זאת אשתו של און בן פלט. אתם זוכרים שהיה חלק מהמחלוקת? מספר המדרש עליה דבר מאוד יפה. מפה אנחנו גם יודעים שאישה נשואה הולכת עם כיסוי ראש. מספר עליה מדרש כך, במדרש הנחומה כתוב שאשתו של און בן פלט אמרה לו, תגיד לי, היא אומרת לו, בעלי, בשביל מה אתה משתתף במחלוקת הזאת? היא אומרת לו, אם משה רבינו המנהיג, אתה תלמידו. ואם קורח נבחר להיות המנהיג, אתה גם תלמידו. אז בשביל מה אתה צריך להשתתף במחלוקת? שמע אותה, אמר אשתו חכמה. אמר לו, אבל אני הבטחתי לקורח שאני מצטרף אליו. אמרה לו, אל תדאג, תשאיר לי את זה, אני אציל אותך. בגלל זה און בן פלט מלשון פלא, נפלאות נעשו לו, תראו איזה אישה חכמה. מה עשתה? נתנה לו לשתות יין עד שהשתכר והיה שפוך לחלוטין. לא יכל לזוז. מה היא עשתה? היא הלכה וישבה פתח האוהל, הוציאה את הכיסוי ראש וישבה פרועת ראש. זאת אומרת, לא כיסוי ראש ופתח האוהל. אבל העם היו צדיקים באמת. איך שבאו השליחים לקרוא לו, לבוא למחלוקת עם משה רבינו, ראו אותה יושבת פרועת ראש, ישר זזו ממנה והלכו, כי אמרה לו, כל העם קדושים. הם באמת קדושים, הם לא הסתכלו עליי. הלכו ממנה. אחרי כמה זמן חזרו עוד הפעם השליחים, אבל ראו אותה עדיין יושבת שם פרועת ראש, שוב הלכו. ככה הלכו עד שנבלעו כל עדת קורח ועדתו בתוך האדמה. תתארו לכם איזה חכמה. לעומת זאת, ואיוולת בידה תהרסנו, איוולת זאת אשתו של קורח. מי הייתה עוד איוולת? להבדיל אלפי הבדלות, מי הייתה עוד איוולת? אשתו של המן. מה היא אמרה להמן? תבנה לו למרדכי, עמוד מאוד גבוה תבנה לו. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? תלה אותו לעמוד. תראו מה זה. ואני רוצה לומר לכם, אשתו של אחאב. כן, ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו מה קורה כשהעצה שלנו חס וחלילה לא טובה. לעולם אנחנו צריכים לבדוק אם מה שאנחנו אומרות או עושות זה מתוך קנאה, או מתוך באמת התחשבות, קודם כל במשפחה שלנו גרדה, בלי שום מניעים לא אמיתיים. מה עושה יצרה? הוא צובע את העבירה, כאילו מצווה, כאילו זה נראה ש... מה פתאום? זה לשם שמיים, אבל זה לא באמת לשם שמיים. איך אדם יודע שזה לא לשם שמיים? הוא צריך לשאול את עצמו שאלות. כשאדם יושב עם עצמו באמת, ככה, כשהוא נמצא לבד, הוא רגוע, כבר אין לו את הדברים של היום, כאילו, גמר את המלאכה בדרך כלל זה בערב, בגלל זה אנחנו עושים וידוי בערב. שגמר הכל נגמר ואתה נשאר רק אתה ועצמך, והקדוש ברוך הוא שומע אותך. ואז אתה מתחיל לבדוק אם ההחלטות שלך היו נכונות או לא נכונות. ואז אדם, כאילו אין לו מה להסתיר מהקדוש ברוך הוא, בערב אחרי הקדוש ברוך הוא רואה הכל, יש עין רואה, אוזן שומעת, ויד כותבת בספר. אז בכל מקרה הקדוש ברוך הוא רואה הכל. ואז אדם יכול לבדוק את עצמו אם הוא עשה משהו מתוך מניעים אישיים שהם כאילו צביעה של המצווה, שצובעים את העבירה במצווה, כאילו מצווה, או שעשה את זה ממניעים טהורים, ממש לשמה. כשאדם נמצא עם עצמו, אז יש לו באמת זמן לחשוב על הדברים שהוא עושה. אז אני רוצה להמשיך ולומר לכם, אנחנו רואים שפה נגמר התיקון של... של קין דרך, וזה מאוד יפה, תראו איך נגמר ממש תיקון שלם של בן אדם. אבל אני רוצה להמשיך ולומר לכם, אני אדלק פה על חלק מהדברים. כשאמרתי לכם על האדמה, יש לי מדרש מאוד יפה שאני חייבת להביא לכם, שאני לא יודעת אם תפגשו אותו. מסכת נדרים בדף פי ד' כתוב כך, אתם זוכרים, אמרתי לכם שאם בריאה יברא השם ופצתה אדמה את פיה. אז כתוב במסכת נדרים פ"ד על זה דבר מאוד יפה. כתוב בספר חבקוק, פסוק ג', כתוב כך, שמש ירח עמד זבולה. ושואלים החכמים, הם שואלים חז"ל, עמד זבולה. שואלים חז"ל, מה פתאום השמש וירח נמצאים בזבול? אתם יודעים שיש שבעה ריקים. דרך אגב, יש על זה חילוקי דעות בין חז"ל. אני לקחתי, כתוב, ויקרא אלוקים לרקיע השמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. זאת אומרת שברקיע צריך להיות השמש והירח. ואומרים חז"ל ככה, רב יהודה אומר שני רקיעים קיימים, וריש לקיש אומר לו שבעה רקיעים קיימים. עכשיו אני ארשום לכם רגע על הלוח את זה. אז אנחנו את האמת של מי לוקחים? אנחנו הולכים לפי השבעה רקיעים, על זה הסכימו כרגע. אתם יודעים שהכל זה אמת, הכל זה יחסי, כי כל מה שאמרו חז"ל, והם אמרו ברוח הקודש הם אמרו. זאת אומרת שכל, 70 פנים לתורה, הכל משלים אחד את השני. הכל רבד אחד, אבל מה כל אחד מהאספקט שונה.
אבל זה הכל חוזר לאותו דבר. אנחנו מתייחסים לשבעה ריקים, ותראו מה כתוב. שבעה ריקים, אני אביא לכם אותם, רשמתי לכם אותם, זה הולך ככה. קודם יש וילון, שזה הריק, וילון. דיברו שפה אחת, פה מדברים הרבה. תראו, וילון, זה מה שיש לנו עכשיו סביבנו, זה הרקיע. זה מה שנמצא סביבנו שהוא בהיר ונהיר, והשמש עוברת דרכו. נכון. הרקיע השני, שבעה ריקים, השני נקרא רקיע, שכאן נמצאים השמש, הירח והכוכבים. כוכבים, המזלות, איך שתקראו לזה. כן. בסדר? זה השני. השלישי נקרא שחקים. בשחקים, בשחקים, לא, בין כל אחד ואחד מהם יש 500 שנה בין כל רקיע לרקיע. בשחקים נוצר המן. אתם יודעים, המן שאכלו במדבר, שם נוצר בשחקים. אני אתן לכם רק בגדול, בסדר? החלק הרביעי זה זבול. זאת אומרת שיש עוד עולם בשחקים. זבול. אנחנו יודעים שזה עולם הגשמי ויש עולמות רוחניים. אנחנו לא... למה מספרים על הצדיקים שהיו להם קפיצות דרך? אני אתן לכם דוגמה. מספרים על רבי שלום שבזי, זכותות הגן עלינו, שהוא היה יושב בתימן, הוא לא ישב פה, הוא ישב בתימן, והוא היה הולך ולומד בצפת, והוא היה כותב, הוא כתב 15,000 שירים של מקובלים, זאת אומרת, 15,000 של קבלה, שירים של קבלה, היה גדול מאוד בקבלה, ואתם יודעים, אצל תימנים כולם ראשים. ככה עזרא סופר ברך אותם במרכאות, כולם ראשים, כולם יודעים מאוד טוב מאוד תורה, זה לא הדורות של היום, הדור הצעיר של היום, אבל ידעו בעל פה תורה. ואני רוצה לומר לכם, ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שרבי שלום שבזי, זכותות הגן עלינו, היה מקובל על כל הרבנים בתימן. ומספרים עליו שהיה יושב בתימן ולומד בצפת תורה. תקשיבו טוב, איך היו עושים את זה? אז זהו. ואיך מספרים גם על הרשש ועל כל הצדיקים בבית אל בירושלים. מספרים עליהם שהם היו יושבים, מתרכזים, וכאילו הנשמה יוצאת ועוברת למקומות אחרים, וברקים, לומדים תורה. האריזל, איך הוא ידע? אתם סיפרת לנו כבר על הסיפור שהתלמיד שלו בא אליו, ושמע אותו מדבר מתוך חלום, וניגש להקשיב לו, והוא התעורר, והוא אמר לו, רציתי לשמוע, אמר לו, למה התקרבת אליי? אז הוא אמר לו, רציתי לשמוע מה אתה לומד. אז הוא אמר לו, למדתי בישיבה, שואלים את הנשמה כשהיא עולה, באיזה ישיבה היא רוצה ללכת. היא בוחרת את הישיבה, אמרת לך, מטיפתא של מעלה. בוחרת את הישיבה ושם לומדת תורה נסתרות שלא קיימים בעולם הזה. איך ירדו הסודות לעולם הזה? איך הוריד רבי שמעון בר יוחאי לעולם הזה את סוד הקבלה? אז אנחנו רואים שיש עולמות שאנחנו לא, אנחנו אנשים רגילים, בינוניים אנחנו, אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. אבל זה רק דברים, את שמה לב, רק דברים עולים. היו גם נביאות, היו גם נביאות, היו נביאות, היו שבע נביאות. כן, אני רוצה לומר לכם נשים, אמרה שירה ברוח הקודש, זה נביאות. היו, ועוד איך היו, הנביא גיל הייתה, חולדה נביאה, יש שבע נביאות. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני רוצה להמשיך עם זה, אז רק רגע, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בעזרת השם, כמו שאנחנו לומדות תורה פה, ואנחנו כבר בין תורת הספר, 5 שנים לומדות ביחד תורה, אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה נקרא מטיפתא של מטה. מטיפתא של מטה. אז יש, תדעו לכם, שגם מגיע מלאך ורושם את האנשים שנמצאים. זה כמו שמגיע לבית כנסת. למה? כי זה דברי תורה. אנחנו בוטרים של צינור של שפע מהקדוש ברוך הוא. אנחנו מושכים חוט של חסד מהשיעור תורה הזה ישירות הביתה. למה? קודם כל אמרתי לכם שהלילה זה דינים. וכשאנחנו לומדים תורה, נר מצווה ותורה אור. זאת אומרת שהתורה שאנחנו לומדים נקנה לנו אור סביב כל אחת מאיתנו עכשיו. אנחנו חוזרות הביתה, אנחנו לוקחים מלאכים איתנו. ממש אור אנחנו לוקחים איתנו הביתה, אנחנו את השפע הזה מעבירים הביתה, ולכל מי שנפגש איתה אנחנו מעבירים את השפע הזה. לכן אם יש מטיפתא מלמטה ויש התעוררות של לימוד תורה פה למטה, יש גם התעוררות למעלה. אבל תביאו לי רק, אני חייבת לספר לכם את הסיפור. אז אנחנו רואים שהזבול זה הרקיע הרביעי. הרקיע הרביעי יש בו את ירושלים של מעלה, ובית המקדש השלישי שמכוון כלפי מטה, זה ברקיע הרביעי. עכשיו תסתכלו ברקיע החמישי. ברקיע החמישי הוא נקרא מעון, במעון נמצאים המלאכים. במעון. ברקיע השביעי זה נקרא ערבות. מה עם השישי? ערבות. לא עשיתי שישי, רק שנייה. חמישי זה מעון. רק שנייה. חמישי זה מעון. בסדר? מעון זה המלאכים. השישי זה מכון. במכון נמצאים כל
כל הדברים הקשים של איתני הטבע, כל הרוחות הקשות, המבול הגיע משם, כל הדברים, מספר המדרש שדוד המלך התפלל שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל ויוריד את זה לתהומות. חלילה וחס, הקדוש ברוך הוא מתרעם, הוא מוציא את זה מההיכל הזה, זה נכון. כל הדברים הלא טובים של איתני הטבע נמצאים פה. באיזה צד זה? אולי לא נהיה בצד. ושבע, אני רוצה לומר, שבע זה מכון, שבע זה ערבות, סליחה. ערבות. שבע זה ערבות. שם נמצאים הנשמות של הצדיקים, והם גם נמצאים הנשמות של הצדיקים של העתיד לבוא. לא רק אלה שנפטרו מהעולם, אלה שעתידים להיוולד בעולם. זה גדולים בדור. זה ערבות. מעל לזה כן. מעל לזה יש... אני רוצה לומר לך, נשים יקרות. רגע, רגע. מעל... בטח שיש, תמיד יש צדיקים. אמרתי לכם, ואני דיברתי על זה שיעור שעבר. כל דור יש בו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף הצדיק ודוד המלך ושלמה המלך. איך? דרך גלגול חיים שנקרא עיבור, ודיברתי, אבל אני אדבר על זה עוד הפעם בפרשיות אחרות. אני אדבר על זה שוב ואני אביא לכם את שאר הגלגולים בלי נדר ואני אדבר. אז אני רוצה לומר לכם, מה אנחנו רואים? כתוב כך, כתוב בספר חבקוק, פסוק ג' כתוב, פרק ג' כתוב, שמש ירח עמד זבולה. אז אמרו על זה חז"ל, איך זה יכול להיות? הרי שמש וירח עמד כאן ברקיע, וזבול זה כאן. איך הם עלו למעלה לקדוש ברוך הוא? איך מסבירים את זה? איך הם עלו בעוד שני רקיעים, שמש וירח? תראו איזה מדרש יפה. זה בסכת נדרים דף פי דלת, פי, כן, פי דלת. כתוב כך, רק שנייה, אמרו לפני ריבונו של עולם, ואני ממש מצטט לכם כי זה כתוב מאוד יפה, תראו מה אמרו לפניו. ריבונו של עולם, אם אתה עושה דין לבן אמרם, כלומר, אם אתה עושה לו ועוזר לו ומקיים ופותח את הפה של האדמה, אמרו לו, אנו מהירים, אנחנו נהיר בעולם. אבל אמרו לו, ואם לא, אין אנו מהירים, אנחנו לא נהיר את העולם. תראו מה זה, זה יכול להיות שהירח והשמש יבואו לקדוש ברוך הוא ויגידו לו כזה דבר? שאם אתה לא תפתח את האדמה בשביל משה רבינו ותיקח את כל בעלי מחלוקת האלה, אנחנו לא נהיר בעולם. הרי זה אפילו גובל ואבסורד, כי הרי תסתכלו, כתוב ככה. באותה שעה ירה בהם חיצים וחניתות הקדוש ברוך הוא ואמר להם בכל יום ויום משתחווים לכם, אמר לו כל יום ויום משתחווים לכם עובדי עבודה זרה, עקום, זאת אומרת עובדי כוכבים ומזלות, משתחווים לכם כי אתם אלוקים שלהם לשמש ולירח ועליהם אתם לא קמים ולא מוכלים על הכבוד שלהם, תסתכלו, משתחווים לכם ואתם מהירים בכבודי ולא מחיתם, אתם עדיין לא מחיתם עליהם ואתם מהירים בכבודי, אומר הקדוש ברוך הוא, אבל בשר ודם אתם מוחים בשביל משה רבנו, אתם קמים ואומרים לי שאתם לא תעירו, ואתם אומרים שכל יום מחללים את שמי בזה שהם עובדים אתכם, אבל בשביל משה רבנו אתם לא, אתם תגידו שאתם לא תעירו. יתרה על כן, ככה כתוב, ומה ראו להתערב על כבוד משה, ועוד מאיכן עזות זו לומר לקדוש ברוך הוא, אין אנו מהירים, והרי אלה עבדים של הקדוש ברוך הוא, הוא יצר אותם, הם עבדים שלו, כתוב. וכתוב ככה, וכתוב ועוד, והרי אין בידם, בעל כורחם הם מהירים, זה לא תלוי בהם, הקדוש ברוך הוא נותן להם את האפשרות להעיר. זה לא מגיע, הקדוש ברוך הוא נותן חיות לכל העולם, אילולא הוא כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. אז אומר על זה, תסתכלו, בשעה שנבראו, נבראו שווים, כי כתוב בבראשית, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. אתם זוכרים? זאת אומרת שהיו שווים. אז יש בחז"ל אומרים, חלק במדרש אומרים ש-21 שעות היו שווים, חפה אלף שעות, וחלק אומרים שהיו שווים, 13 שנים היו שווים, ככה חלק אומרים. ואני רוצה לומר לכם, אלא שנעשתה מחלוקת, והירח טעה ואמר שאין שני מלכים, הם מחזיקים כתר אחד. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר להם, איתי עצמך. את העס לקום על השמש במחלוקת, תמיד את עצמך. את חשבת שאת צריכה להיות גדולה? והיא צריכה להיות קטנה, כי אין שני מלאכים נושאים כתר אחד, המעיטי עצמך. ואז כתוב ככה, אבל השמש לא המעיטה עצמה מחר, והיא לא הייתה חלק מהמחלוקת, היא לא באה ופנתה לקדוש ברוך הוא. והלבנה פרשה מהקדוש ברוך הוא ולא העירה כלל. ואז מספר המדרש, בא האדם הראשון והתפלל עליה, ביקש שיהיה לה אור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן שהשמש מהאור שלה תיתן לה. רק בגלל שגרמה למחלוקת. זאת מחלוקת בעולם, כבר גרמה למחלוקת.
וכאן טעו השמש והירח, שקורח שהתחיל במחלוקת, טענו סליחה השמש והירח, שקורח שהתחיל במחלוקת בדין, הוא שימעט את כבודו, מאחר וקורח הוא זה שהתחיל במחלוקת, הוא צריך להמעיט את כבודו, כדי, כפי שנתמעט כבודנו, כמו שאנחנו נתמעט בכבודנו, אז הוא צריך לעבור מהעולם הזה, הוא אמרו. ואנו יוצאים ומירים בעולם, בכדי שנשמש דוגמה לכל העולם מה קורה במחלוקת. אנחנו יוצאים כל הזמן השמש והירח ומירים לעולם, הירח קטן לעומת השמש, וההערה שלו נובע מהשמש בשביל להזכיר לנו בני האדם פה בעולם הזה, תראו כמה זה יפה, להזכיר לנו מה קורה כשאדם חס וחלילה בא לידי מחלוקת, ואם הם שהם לא חיים כמונו, בני האדם שמדברים ונושמים ויש להם רגשות ונעלבים, הם לא כמונו, אם הם ככה יניש אותם הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה שיניש שאניש בני אדם. ואני רוצה לומר לכם, על מנת לתת לקח לבריות, שבשביל המחלוקת נתמעט אור הלבנה, אבל עכשיו שאין אתה עושה דין בקורח ועדתו, בדין הוא שלא נצא לאור, אם אתה לא עושה קורח ועדתו, אחרי שהם רואים אותנו ומבינים מה צריכים לקבל אחרי מחלוקת, בדין שלא נעיר, שאין אנו יכולים ללמד לקח זה, אנחנו כבר אין לנו שימוש, כי כבר אנחנו מעבירים את הלקח, כמו הקשת בענן שאמרתי לכם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בכבודי לא מחיתם, אבל עושים עצמכם ועושים עצמכם כאינם רואים, שעובדים לכם העקום, עובדי עבודה, עבודת כוכבים ומזלות, ולכבוד בשר ודם מחיתם, כתוב כאן, צאו והעירו ואני אעשה דיני, והקדוש ברוך הוא אמר להם, תצאו ותעירו את העולם ואני עושה בהם דין. ומספר המדרש שקורח ועדתו, כתוב שקורח ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש. זאת אומרת שאפילו אם הייתה מחת בשבט אחר בישראל, הכל, זה לא רעידת אדמה, אלא נפתחה האדמה, בלעה אותם, את כל מה ששייך להם, את כל הרכוש, כי בגלל הרכוש הם בעצם הגיעו לאן שהגיעו, בגלל המעמד, הכסף שגרם להם להרגיש שהם חשובים יותר מאחרים, ובלעה אותם האדמה עם הפריטים הכי קטנים. תתארו לכם שבית דין למעלה מעניש אדם מגיל 20, רק מגיל 20. אנחנו בבית דין של מטה פה בעולם הזה קובעים שאדם הוא בר מצוות מגיל 13, אבל בית דין של מעלה מתחיל, שלא נדע מצרות חס ושלום לא עלינו, להניש בן אדם מגיל 20. ואני רוצה לומר לכם שבמער, תראו כמה גרועה מחלוקת וכמה עונש כבד, שאפילו תינוקות שרק נולדו בני יום נשאבו לתוך האדמה, תינוקות ורכוש, דברים, אפילו הפנקסים שהיו רשומים השמות של בני קורח עליהם, נמחקו השמות שלהם מהם. כל דבר, הכל בגלל המחלוקת של קורח והדתו, תסתכלו. ואני רוצה לומר לכם, אומר הזוהר הקדוש, ניתן לך רק מילה מסכמת, כי יש עוד הרבה מה להגיד, אבל לפחות מהם משהו אחד. אני אגיתן לכם, הזוהר הקדוש אומר, שבעצם מה עשה? כל אדם שהופך ימין לשמאל ושמאל לימין מחריב את העולם. עכשיו, מה זאת אומרת ימין לשמאל ושמאל לימין? קורח בטעות חשב שהגיע הזמן הגאולה. הוא חשב שהגיע הזמן הגאולה. וכשהוא חשב, הוא ידע שבזמן, בחזקל כתוב, הכהנים והלוויים שהם שווים, בזמן הגאולה הם יהיו שווים. אתם יודעים שלכאורה, כאילו אני נותנת לכם דימויים, מצד ימינו של הקדוש ברוך הוא בכיסא הכבוד, יושבים הכהנים שהם כולם חסד, ומצד שמאל של הקדוש ברוך הוא יושבים הלוויים שהם כולם דין. הרי מי הרג את 3,000 אנשים בזמן העגל? הלוויים הרגו אותם, הם דין, הם קוראים דינים. אז הכהנים מצד ימין של הקדוש ברוך הוא, והלוויים מצד שמאל של הקדוש ברוך הוא. ומספר המדרש שחשב, אתם יודעים, כשבעזרת השם יגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, כל העולם כרגע הלכה היא על פי בית הלל, אבל כשיגיע משיח הלכה תהיה על פי בית שמאי. למה נקבע הלכה על פי בית הלל? מאחר והעולם לא יכול לעמוד בדינים. בראשית ברא אלוקים, חשב הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בדינים, אבל לא יבין שהעולם לא יעמוד בדינים, ולכן ברא השם אלוקים. בסוף אנחנו מסיימים את פרשת בראשית, והשם אלוקים זאת אומרת הקדים חסד לדינים. ואנחנו רואים שבאחרית הימים, כששחט ליצר הרע, כבר לא תהיה לנו בעיה לעשות את ההלכות לפי שמי, בית שמי. זאת אומרת שהגיע משיח, כל ההלכות יהיו על פי בית שמי, ולא על פי בית הלל, כי לא יהיה לנו יצר הרע שיפרנו לקיים אותם. אנחנו נעשה את זה בשמחה, ולא תהיה לנו שום בעיה לקיים את המצוות. מה חשב קורח? שכבר הגיעה השעה, שכבר רפח ניצוצות קדושה התאספו. למה רפח ניצוצות קדושה? כי כתוב בבראשית, ברוח אלוקים, כתוב ברוח אלוקים מרחפת
על פני המים. על פני המים, על... תסתכלו מה הוא חשב. על פני המים. ואנחנו יודעים, האריזל, זכותות הגנל אומר, מרחפת, הכוונה היא. רוח אלוקים זו רוחו של משיח. ומרחפת. צריך לאסוף 288 ניצוצות קדושה. ברגע שחטא האדם הראשון נכנסו לתוך הקליפה. הקליפה זה מת. תסתכלו, 288, תחברו את ה-8 ועוד 8 ועוד 2 זה 18, חי. ניצוצות קדושה. נמצאים בתוך מת, בתוך הקליפה, וצריך לאסוף אותם על מנת שיגיע משיח. איפה אוספים אותם? דרך גרים, בכל מקום אוספים אותם. משה רבנו יצא עם ערב רב ממצרים, זאת אומרת שהוא אסף רב. רב זה 200 ועוד 2, זאת אומרת 202 ניצוצות קדושה אסף משה רבנו כשיצאו ממצרים. עכשיו נשאר מזה, אם תפחיתו 288 מ-202 ל-86. 86 זה המילה אלוקים. אלוקים בגימטריה זה 86. זאת אומרת שהוא חשב כבר קורח, טעה בחישוב של הקץ. וחשב בעצם נשמע שהוא כבר הגיע הקץ, ואז מה? לוים והכהנים יהיו שווים. וראה בעיני רוחו שממנו יצא אדם גדול. מי יצא ממנו? שמואל הלוי. שמואל. שמואל היה שקול כנגד משה ואהרון. זה שמואל. תדעו לכם, אני נותנת לכם עכשיו ממש רק בחלקים, אני לא נותנת לכם את הכל, רק ממש נגיע שיהיה לכם. אהרון התגלגל בשמואל הנביא, וכשראה את זה קורח, כבר בעיני הרוח שלו, הוא ראה בנבואה שאהרון התגלגל בשמואל הלוי. שמואל היה לוי, ואהרון נבחר להיות כהן גדול. אמר לעצמו, כנראה כהונה לא מגיעה לאהרון, כי ממני עומד לצאת לוי, לוי, לוי גדול, ואהרון עומד להתגלגל בלוי. זאת אומרת שבעצם לא מגיע להיות כהן, מגיע לי להיות כהן. למה? כי באחרית הימים אמרת לכם שהמעמד של הלווים והכהנים יהיה שווה. ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, והכל יהיה על פי דין, כמידת הלוויים, על פי דין יהיה, הלכות יהיו על פי בית שמי. ולכן טעה בחישוב הקץ, ועל זה אומר דרך אגב הרבי מלובביץ', אם כבר נשאנו ביום שלישי, בג' בתמוז, את ההזכרה שלו, זכותו תגן עלינו. אמן. מספר המדרש שאומר, איך ייתכן שפרשה שלמה נקרא על שם קורח? זה הרי לא ייתכן, וכתוב הרי, כתוב כך, רק שנייה. טוב, אני כבר מבולבלת. כתוב כך, ושם רשעים ירקב במשלי, במשלי פרק י' כתוב ושם רשעים ירקב. אז מדוע הקדוש ברוך הוא דאג שפרשה שלמה נקראת על שם קורח? והרי במשלי שלמה המלך אומר ושם רשעים ירקב. אבל אומר לנו, על זה הרבי מלובביץ' זכותו תגן עלינו, אומר כך, צריך ללמוד מקורח איך שהוא כל כך רצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, שכל כך שאף להיות כהן, בתחילה שאף להיות כהן, באמת בשביל להיות כהן, להיות קרוב, כי כהן, אהרון הכהן נכנס לקודש הקודשים, וכל העדה רצה להיות קרובה, רצו להיות לוויים כי רצו להיות קרובים, הבחורות רצו לעשות את עבודת הלוויים במשכן כי רצו להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, לא מתוך זה שחיפשו לעצמם, אלא חיפשו להיות קרובים לקדוש ברוך הוא. אז אדם צריך לשאוף כל הזמן שלא תקרבה לקדוש ברוך הוא דרך עבודת השם, דרך מצוות, מעשים טובים, ואף על ערכה כמוך. חייב להיות, זה חייב להיות זה בביחד. כן, תפילות, והכי חשוב, ואף על ערכה כמוך. הוא הבין שהוא עשה טעות, לא רק הקדוש ברוך הוא. עוד פעם, כמו שאמרת לכם בשלח במרגלים, קורח עשה טעות. אז רגע, אז רגע, משה רבינו אומר לו, איך אמר להם, רב לכם בני לוי. מה הוא אומר לו? מה הוא רומז לו? משה רבינו אומר כבר לקורח ולעדתו, לכל בני לוי. הוא אומר לכם, הוא אומר להם, רב... נרשום את זה, טוב, נו. אני אומר לו, תראו מה הוא אומר לו. הוא אומר להם, רב לכם בני לוי. רב לכם בני לוי. הוא אומר להם, אין עוד 288 רב, רק 202. הוא אומר להם, הוא רומז להם. מתוך המקרא, הוא אומר להם בתוך הפרשה, רב לכם בני לוי. תשימו לב, אין, הוא אומר לה, אתה טועה בחישוב, זה עוד לא הגיע. אבל תשימו לב, גם משה רבינו אומר ככה, אם לדוגמה אדם, משל למה הדבר דומה? לאדם שהתחיל לו נמק בחלק מהגוף, ברגל לדוגמה שלא נדע, התחיל לו נמק, אז הוא בא לרופא, והרופא אומר לו, תשמע, אני הייתי רוצה להציל את הרגל, אבל אי אפשר להציל אותה, כי אם אני אציל את הרגל,
כל הגוף ייפגע מהזיהום שנמצא בתוך הרגל, ואתה תמות כולך, אין סיכוי שתחיה. חייבים להוריד את הרגל שלא נדע. אז אין ברירה, והאדם חייב להוריד על מנת שיוכל להמשיך לחיות. אותו דבר כאן, קורח ועדתו זה היה כמו נמק. למה? כי קורח היה מבני ביתו של משה. זה לא סתם האדם שיצא נגדו, היה בן דודו. תדעו לכם, אנחנו מוגנים, כי אנחנו מוצאים מתוך הנחה שההורים שלנו והאחים שלנו והקרובי משפחה מגנים עלינו, שלא יוצאו לנו לשון הרע ולא ידברו עלינו לא טוב, ומגנים עלינו. אבל מה עושה קנאה? קנאה גורמת לעיוות הדין. קנאה, אפילו מתוך ביתו של... קנאת ביתך אכלתני, אומר על זה דוד המלך. מתוך ביתו של האדם. אנשים שמקנאים, אם זה ברכוש שלו. אם זה... מה הם אוכלים, איך הם אוכלים אותו? הם מוצאים את הקנאה כאילו לשם מצווה. הם דואגים לעולם כולו. הם דואגים ליושר, שבני ראובן יקבלו את הבכורה. בני ראובן הראשונים של יעקב, זה רק לשם שמיים, זה לא לשם דבר. הבכורות צריכים לקיים במקום הלווים, כי מלכתחילה קבע להם הקדוש ברוך הוא שהם יקריבו קורבנות. זה נראה לכאורה, זה נראה על פניו עטוף, זה נראה, אבל העברה נמצאת שממתחילה מהקינה, הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. זה מתחיל משם. ואז מה קורה? כל האנשים מבחוץ ששומעים שכבר בני ביתו של האדם יוצאים נגדו, מצטרפים. למה? למה? שמחים. שמחים שלא נדע מצרות. למה הם מחליטים? כן, יש לנו סיבה למסיבה. אנחנו עכשיו כולנו נקיים, הבגדים שלנו נקיים, ורק הם מלוכלכים, הם לא טובים. וכך מתחילה מחלוקת. ואחד מצטרף, ואז מה קורה? אלה שהפעילו את המחלוקת, מודתן באווירם, זזים הצידה. וישחקו הנערים לפניי. עכשיו עשו את העבודה וכולם ממשיכים אותה הלאה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם מזכה אותנו ואת כל עם ישראל, שחלילה וחס לא תהיה מחלוקת בינינו, ושבעזרת השם רק נביא אור לעולם, ושבעזרת השם יהיה לנו ואהבת לרעך כמוך, בת חינם, ושזכה אותנו שיגיע משיח, צאתנו מרבנו אמן, ואליהו נביא זכור לטוב, ולעולם ייפרד אדם מחברו ודבר הלכה יחיד ברבים הלכה כרבים. שר כוח, יום רביעי בלי נדר.